היי נטלי, מה שלומך? שלום לכל מי שנמצא פה. נטלי, בואי אני אשתף אולי את המסך. כן, אין בעיה. נחכה נראה לי עוד דקה שתיים ונתחיל. היי, שלום לכולם, נראה לי שאפשר להתחיל. נכון, סמל, מה אתה אומר? כן, כן, כמובן. מי שיצטרף כבר עוד, אז שיצטרף. אוקיי, בסדר גמור. טוב, אז קודם כל, שלום וברוכים הבאים. אנחנו במפגש מידע לקורס מיישמי הגנה והתקפת סייבר. אני ארכז את התוכנית הזאת, ונמצא איתנו גם סמיון, שהוא יועץ מוביל של התוכנית. הוא יציג את עצמו בהמשך בקרוב. אני כן רוצה קצת ככה, לפני שנתחיל לדבר ממש על התוכנית שלנו עצמה, אני כן רוצה ככה לספר לכם קצת עלינו. בעצם אני מבית ספר ללימודי המשך של הטכניון. אנחנו בעצם פועלים ב... יש לנו שלושה קמפוסים שאנחנו פועלים בהם, חיפה, תל אביב וירושלים. התוכניות לימוד שלנו הן מאוד מגוונות. יש לנו תוכניות גם לשוק הפרטי וגם לשוק מוסדי. מבחינת מספר סטודנטים, אז ככה יש לנו באמת הרבה סטודנטים, אלפי סטודנטים כמעט כל שנה. יש לנו גם לימודים לתואר שני, יש לנו כ-4 תוכניות לימוד, למשל הנדסת מערכות, הנדסה אזרחית, הנדסה עירונית, יש לנו לימודי המשך מתקדמים ברפואה, ויש לנו גם שיתופי פעולה עם כל מיני מוסדות אקדמיים בחו"ל, כל מיני ארגונים בתעשייה, ארגונים גדולים בתעשייה. זה ככה בגדול, ספציפית לגבי התוכנית שלנו שאנחנו מדברים עליה. אז כבר שתכירו, שתדעו, זו לא תוכנית חדשה, אנחנו כבר 9 מחזורים שסיימו בהצלחה, יש לנו עוד 2 מחזורים שעכשיו רצים. בעצם מי שיצטרף לנו למחזור הזה יהיה במחזור ה-12, אז ככה אנחנו מאוד שמחים. וגם כמובן שמי שלומד ומסיים את הקורס, אז יש לנו גם בערך כ-200 בוגרים, זה ככה מאוד משמח, וככה שתכירו, תדעו, תכירו אותנו. אני רואה בצ'אט שמישהו רשם שאני נשמעת חלש, אז השאר שומעים או... האמת שאני שומע אותך מעולה. אוקיי. האם יש למישהו פה עוד את הבעיה באמת של השמיעה? יכול להיות שאתם שומעים את נטלי חלש? אני שומע. קוסטה? איך אתה שומע? מעולה, תודה רבה. שומעים טוב.
יופי, תודה. מי שככה אני רוצה... שומע מאוד חלש. מי אמר את זה? יכול להיות שזה אפקט של... כן, אפקט של הטלפון? יש מצב? אולי אפשר להגביר את השמע בטלפון עצמו? אז מה עושים? קודם כל, יש לך, אני אגיד לך, להיות הכי כן ושקוף, לא השתמשתי בזום בטלפון אף פעם, אבל בזום הרגיל בדרך כלל יש לך הגדרות. אתה יכול להיכנס דרך ההגדרות שלו ולהגביר שם את השמע, אלא אם כן זה מושפע בעצם מהטלפון עצמו, ואז או לחצן בצד ימין, או בתוך הגדרות המערכת בעצם של האנדרואיד או אייפון שאתה משתמש בו. תודה. אוקיי, עכשיו אני כן רוצה קצת לספר לכם על התוכנית. ככה, קודם כל, לפני זה אני אתחיל בזה שאם מישהו רוצה, כאילו, יש פה כמה שפתחו מצלמה אבל מאוד בודדים, אז אם אתם רוצים אתם מוזמנים. זה לא חובה, זה רק ככה באמת שיהיה לנו קצת יותר נעים, אבל ממש מה שאתם מעדיפים. אז קודם כל, כמו שהצגתי את עצמי, אז אני נטלי, אני מרכזת התוכנית. אני עם רובכם, אם לא עם כולכם, דיברתי, אם זה במיילים, אם זה בטלפון. ובעצם ככה אני כן רוצה קצת לתת לכם ככה את הפרטים הטכניים של התוכנית, ואחרי זה נעבור לסמיון שגם יספר לכם. בגדול, קודם כל אנחנו מדברים על קורס הקרוב שמתחיל במחזור ספטמבר. אנחנו נתחיל בחמישי לספטמבר את התוכנית. בגדול התוכנית היא שנה בדרך כלל, לפעמים זה יוצא ככה קצת יותר, יוצא 13 חודשים, חגים, כל פעם בימים אחרים, אז משהו כזה, צריך לקחת משהו בסביבות ה-13 חודשים. מדובר על יומיים לימודים בשבוע, יומיים לימודים שבמחזור הזה הם יהיו ימי שני וחמישי, מהשעה 17:00 עד 21:00. ככה, מה שככה מאוד מיוחד בתוכנית הזאת, בשונה מרוב התוכניות שיש לנו פה. היא היברידי באיזושהי צורה? זהו, נטלי? אז זה בדיוק מה שאני באה לומר. רוב התוכנית היא אונליין, היא ממש אונליין באופן מלא, אפשר להגיד שממש 99%. יש שלושה מפגשים פרונטליים סך הכל בכל השנה, שאחד מהם למשל זה יהיה המפגש פתיחה שלנו בקרוב. ואז יכול, המפגש פתיחה יהיה כנראה בחיפה, ויכול להיות גם שאר המפגשים בתל אביב, אז צריך לקחת בחשבון, אבל בסוף מדובר רק על שלושה מפגשים, וכל שאר התוכנית מקוונת לכך שהיא זה בזום. נשמע כמו אקו, אני שומעת כאילו במייל. כן, עדיף שתעשי מיוט לכולם. אני שלחתי לו שני קורסים, וזה אחד. זה על שייזר. נטלי, תלחצי עליי מכה שמעניין על התמונה שלי ותעשי אותי קו-הוסט או שהוסט של השיחה, אני אוכל קצת לשתות על זה כשאת מדברת. בסדר, שנייה. רגע, אני כבר לא רואה אותך, דקה. נראה לי שזהו. זהו. זהו, אז בגדול, עכשיו כולם שומעים? כן, חושב, תודה. שומעים אותך. יופי. אז בגדול, מה שבעצם התחלתי לומר, זה בעצם לספר על התוכנית, על היומיים לימודים, ועל זה שהתוכנית היא אונליין, שזה ככה משהו שהוא באמת מיוחד לתוכנית הזאת, לעומת שאר התוכניות שיש לנו פה. יש בתוכנית הזאת גם מבחנים, גם פרויקטים, גם תרגולים, אני מאמינה שסמיון ירחיב לכם על זה, אז כן, זה משהו שככה חשוב לקחת בחשבון. עכשיו, מבחינת מה שעוד יש לנו זה את התהליך קבלה. אני מאמינה שכן חלקכם כבר
התחלתם או שאפילו כבר נרשמתם, מי שלא ויהיה מעוניין, בעצם התנאי קבלה שלנו זה להגיע עם אנגלית ברמה גבוהה, ברמה טובה, שתוכלו ללמוד את התוכנית. צריך כמובן תעודת בגרות מלאה, ויש לנו, אתם מבצעים מבדק התאמה, מבדק שאני יכולה לשלוח לכם ואתם מבצעים אותו, ולאחר מכן בעצם יש לכם רעיון אישי. זה מבחינת תנאי הקבלה. מבחינת מי שכבר נרשם ולומד, אז שתדעו שמבחינת זכאות לתעודה אנחנו בעצם נדרש להיות נוכחים בקורס, צריך לפחות 80% נוכחות, ואת הדרישות האקדמיות, שזה אומר לעבור את המבחנים, פרויקטים להגיש וכל מה שמתלווה לעניין האקדמי. מבחינת תשלום, השכר לימוד של התוכנית הוא 17,850 ועוד 480 דמי הרשמה. מי מכם שנמצא פה ורוצה להירשם, יהיה זכאי בעצם להטבה בגובה דמי הרשמה של 480 שקלים. אז בעצם הוא סך הכל ישלם 17,850, שזה הטבה מאוד מאוד טובה ומאוד נחמדה. מבחינת אופציות לתשלומים, אז אפשר בגדול לשלם בכרטיס אשראי, ניתן לחלק עד 12 תשלומים ללא ריבית, או אם מי שרוצה עד 18 תשלומים עם קרדיט, אפשר לשלם בהעברה בנקאית, אפשר בצ'קים. מה שכן זה שאין לנו הוראות קבע, אז בהוראת קבע זה לא ניתן. אני חושבת שעברנו ככה על רוב הדברים. אפשר גם מי שמעוניין לשלם דרך פיקדון צבאי, אז זה גם אופציה לתשלום. אני חושבת שאמרתי ככה את כל המידע. כמובן שאם יש לכם שאלות, אנחנו יכולים לתת עכשיו ככה איזה דקה, שתיים, שלוש, ואז אם לא, אז נעבור לסמיון, ואם יהיה לכם בסוף שאלות, אז עדיין אני פה, ובשמחה. כן, חבר'ה, בעיקרון שנינו נמצאים פה לאורך כל המפגש, אתם מוזמנים לשאול שאלות גם בצורה פתוחה. אם אתם לא רוצים להשמיע קול, אתם מוזמנים לכתוב בצ'אט, אתם יכולים לפנות עוד פעם גם לצ'אט הכללי, גם לנטלי באופן פרטי. תרגישו ממש בנוח. המפגש הזה הוא הרבה יותר בשבילכם מאשר לדבר ולהראות לכם את המצגת הזאת, בסדר? כן, אז קודם כל, אם יש מישהו שאלות, ברוך, יש לך שאלה לנטלי? כן, יש לי שאלה. אני לא זוכר מה היא אמרה. הקטע של המפגש, כאילו המפגשים, הוא רק בזום. למה יש רק 3 פעמים פרונטליים וכל השאר? אני אסביר לך. כן, כמובן, שים לב ברוך ששומעים אותך קצת לא כל כך טוב, אבל בכל מקרה הצלחתי להבין מה שאמרת. יש 3 מפגשים, אנחנו עורכים בעצם את מפגש הפתיחה, שזה המפגש הראשון, זה בעצם המודול הראשון שלנו בעצם כבר בקורס שנקרא מבוא לאבטחת מידע, שם אנחנו לומדים להכיר קצת יותר טוב אחד את השני ולדבר על התחום. זה המפגש הפרונטלי הראשון. 2 המפגשים האחרים זה בעצם מפגשים שהם בעצם אתגרים, אוקיי? אנחנו נפגשים לאירוע כזה של אתגר, שזה אירוע מורכב קצת יותר. למה אני מתכוון? זה בדרך כלל אירוע שמתחיל בכמובן התאספות, עם כיבוד, בשיחת פידבק כללית. אתם תראו שלאורך כל הקורס יש בעצם פידבק, אבל שם אנחנו קצת יושבים ביחד מסביב לשולחן, מדברים על הקורס, ובעצם מדברים על כל המודולים שעברתם. בדרך כלל הוא יקרה אחרי המודול ההתקפי, אוקיי? ואז אתם חווים בערך שעתיים, שעתיים וחצי של אתגר בסימולטור הסייבר שלנו. והמפגש האחרון שהוא גם פרונטלי, לרוב המפגשים האלה עוברים בעצם בשרונה, אוקיי? אנחנו כמובן נעדכן במהלך הקורס אם משהו ישתנה. במפגש האחרון זה מפגש שהוא יותר בשביל הרצאת אורח, חלוקה של תעודות, ובעצם אתגר נוסף, שהאתגר הזה הפעם הולך להיות בעצם בתחום ההגנתי, מה שהוא יותר רלוונטי לסוף הקורס. בסדר ברוך? כן, הבנתי אותך, מעולה, הרבה. אליפות? יופי, נטלי, תודה רבה על זה שפתחת מפגש, שלום לכולם, ברוכים הבאים. עוד פעם, זה ממש לא חובה, מי שרוצה קצת יותר ככה להרגיש בכיף, אתם יודעים, זה בכל זאת זום, גם ככה לדבר עם כל מיני ריבועים עם שמות, זה לא הדבר הכי כיף בעולם. למי שיש אפשרות לפתוח מצלמה, אנחנו מאוד נשמח. לצערי, כרגע אנחנו לא יכולים לעשות שום דבר למי שלא יפתח מצלמה, אבל זה בסדר גמור, תרגיש בנוח. טוב.
אני הולך להסביר לכם בקצרה קצת על עצמי, אני אראה לכם קצת תוכן עניינים של הפגישה הזאת. אני מקווה מאוד שתישארו עד הסוף, אנחנו באמת עשינו כל מיני צמצומים וניסינו לעשות המפגש הזה יותר בעצם מפוקס לדברים רלוונטיים. אני עוד מעט אציג לכם את מה אנחנו הולכים לעשות היום. בכל שלב שאתם רוצים, תרגישו מאוד בנוח, ברוח הישראלית, לקטור אותי ולשאול שאלות, בסדר? זה חלק מהעניין. אני שוב מזכיר, אם היה אפשר פשוט לעשות את זה כמו פורום פתוח, שאנחנו יושבים באיזשהו שולחן וכולם באים ושואלים אותנו שאלות, זה היה מטיב לנו. בכל מקרה, יש פה איזושהי תוכנית שאנחנו מעבירים במפגש מידע, שמכיל מספר דברים. אז קודם כל, לי קוראים סמיון, נעים מאוד לכל מי שפה. תודה לחבר'ה שכבר פתחו מצלמה, תודה לחבר'ה שקצת פעילים יותר בזום. אנחנו נדבר על כל הבחינות, כל הדברים קצת יותר מאוחר. שימו לב פשוט כי רק לאופי השאלה, תרגישו בנוח עוד פעם, אוקיי? על השאל או שאלה, סליחה, לגבי המבחנים ואיפה הם יהיו בזום הפיזי, המבחנים נערכים בזום. אנחנו בעיקר מגבים את זה עם פרויקטים מעשיים ומבחנים מעשיים בעצם במודולים המתקדמים יותר. נדבר על זה, יהיה לנו מקום, אנחנו נפרק שנייה את המודולים, נדבר על כל אחד מהם, תרגישו בנוח עוד פעם לשאול. אני אתחיל שוב, לי קוראים סמיון, אני המוביל המקצועי של קורס המיישם כבר כשלוש שנים. אני בערך, אני בכוונה כותב הכל קרוב ל וליד, אוקיי, כדי לא לדייק במספרים, אבל קרוב לעשר שנים כבר בעצם בתחום אבטחת המידע. התחלתי את הדרך כפנטסטר, נכנסתי קצת יותר למחלקות הייעוץ, שזה נקרא בעצם אינסידנט ריספונס ודיגיטל פורנזיק. יצא לי הרבה מאוד לעבוד עם חבר'ה מגניבים וכיפים מצה"ל, עם מחלקות מיוחדות, הרבה מאוד עבודה בחו"ל. סך הכל מאוד אוהב את מה שאני עושה, מכיר את התחום בצורה מאוד מאוד טובה מניסיון של לקוחות וגם בניסיון של הנדזון ונגיעות עם הידיים. אתם יכולים לראות, זאת המשפחה שלי, אני שם אוהב לשים אותם תמיד פה ולהזכיר גם שיצאתי לא פוטוגני בתמונה הזאת. בסדר, זה קצת עליי. עכשיו באמת עוד קצת עליי שהוא יותר בהקשר של הקורס, מה זה בעצם מוביל מקצועי? חשוב שתבינו כבר מהרגע הזה, אם אתם תירשמו לתוכנית ובעצם איך התוכנית פועלת, אנחנו בכל הכוח מנסים להראות לכולם שזה לא תוכנית של מדריך אחד או משהו בסגנון הזה, ויש מאחוריו עוד אנשים. יש לנו מחלקה שלמה שיושבת מאחורה, יש לנו היררכיה, פגישה, אנשים יכולים תמיד לגשת למדריך, לגשת בעצם פה לנטלי, נטלי תדע לרכז את זה ולשלוח לאנשים אחרים. הקורס שלנו לא מכיל כמובן מדריך אחד, רק שהוא יודע נושא מאוד ספציפי, אלא יש מספר מדריכים, תמיד נמצא דרך לעזור. אז הייתי קורא לעצמי מעבר למוביל מקצועי שאחראי על התכנים בקורס, אני בדרך כלל אכנס במעבר בין מודולים, בטח ובטח במעבר בין מחלקות שונות בתוך התחום שעוד, בתוך הקורס שעוד מעט נדבר עליהם, גם כאיזשהו מחנך כיתה קטן, אוקיי? בדרך כלל תלמידים פונים אליי כשהם מתקשים, לשאול שאלות על מנת להתקדם, לקבל חומרי העשרה למעשה, או איזשהו ייעוץ לגבי, וואו, אני רוצה להיות בסוף פנטסטר או משהו בסגנון, אני תמיד אהיה שם בשביל לענות לכם, ושתרגישו בעצם קצת יותר בנוח בקורס, וככה אנחנו בעצם עוטפים את כל התלמידים. יש לנו תמיכה, לדעתי, מאוד טובה עד היום, וכולם סך הכל מרוצים, סבבה? אז זה בעצם היה קצת עליי. לספר לכם בקצרה מה אנחנו הולכים לעשות היום בכלל, אוקיי? אז אני רק אזכיר שוב שהמפגש הזה הוא בשבילכם, אתם מוזמנים להכין במהלך המפגש שאלות, אתם מוזמנים לקטוע אותי ולשאול שאלות, עוד הפעם רק אזכיר את זה. שנייה אחת עומר, אני מיד יענה לך, עומר ביטון שלח לנו שאלה בצ'אט. תוכן המפגש, אנחנו מתחילים ונדבר בעצם על מבנה הקורס, מה המבנה הכללי שלו, מאוד חשוב להבין את זה. נדבר קצת על איך לומדים בצורה מיטבית, או יותר נכון לעשות תיאום ציפיות קטן, מה באמת דרוש ממכם, מה להביא לקורס או מה לא להביא. אחרי זה נזכור כל אחד מהמודולים בתוכנית, 11 מודולים שבעצם נדבר בקצרה על כל אחד מהם, מה לומדים בו ומה עושים. כמובן שאי אפשר בלי אהבת חיינו עולם אבטחת המידע, נראה קצת על הדלפות מידע מאוד מרכזיות שקרו השנה, יצא בעצם לפני כמה זמן דוח של ארצות הברית לגבי כמות ההדלפות המטורפות שקרו באירועים שהיו בעצם גלויים לעיתונות. נדבר, נעשה איזשהו משחק אינטראקטיבי קטן, נדבר על שוק העבודה ונשאיר עוד פעם זמן לשאלות. מקווה שכל זה יתכנס בזמן של בערך שעה. יש לי נטייה לחפור, אני מאוד מצטער, אז אני אנסה להיות מאוד ככה מפוקס, ותרגישו בנוח כמובן להוסיף ולשאול שאלות. לפני שאני עובר קדימה, רק שנייה ברוך, פשוט עומר היה קודם. עומר ביטון שואל, תגיד, מבחינת מדריכים, האם כולם עם ניסיון בתעשייה? המדריכים שלנו הם בעצם
מתפלגים להרבה סוגי מדריכים. יש סוגי מדריכים שהם יעבירו לכם את המבואות, והם מגיעים עם ניסיון לא מתעשיית אבטחת המידע, אבל מאותה תעשייה שהם מלמדים אותה. בתור דוגמה, מייקרוסופט. אנשי מייקרוסופט שעובדים במייקרוסופט. רשתות, מנהלי רשת. אם אתם מכירים את ההסמכות למיניהם כמו CCNA, אז יש לנו מדריך רשתות של CCNE, CCNP וכולי וכולי, אוקיי? כל מה שקשור למדריכים עצמם, שמלמדים כבר את התחומים, אני קורא לזה שלב המקצועות, הם יהיו אנשים שיש להם איזשהו ניסיון בתעשייה אכן. כן, ברוך, לשאלתך? לגבי שוק העבודה, האם החומר שאנחנו לומדים בכיתה תן לנו איך הלכת פריצה? כבר לסוף? זה עוד מלא זמן, זה יהיה עוד שעה. אני צוחק. כן, אתה צודק, אבל זה ככה אמרתי, זה חלק מעניין, אז לא רציתי לחכות עד הסוף. אוקיי. איך זה מתבטא בעולם העבודה? איך כל החומר יבוא לידי ביטוי? האם זה... אוקיי, זאת שאלה מאוד רלוונטית. סליחה, אתה רוצה להמשיך? אני מצטער שקטעתי אותך, זה נשמע שהפסקת. האם זה? כן, האם החומר שאנחנו לומדים בא לידי ביטוי בעולם העבודה? אם עכשיו אני סיימתי את הקורס הזה, ואני יכול לבוא ולהגיד, שמע, יש לי מספיק ידע לבוא ולהתחיל לעבוד. האם הידע הזה נותן לי כוח להתחלה? או שאני צריך לעשות עוד פרקטיקה? ואם כן, איפה אני אפשר אותה? מצוין, זאת שאלה ממש ממש טובה, בואו נתחיל מהסוף כמו שאומרים, אבל ברוך הוא אליך אם אתה בורח עכשיו, אתה חייב להישאר עד סוף בעצם פרזנטציה, בסדר? שימו לב, אז זאת שאלה מאוד מאוד מצוינת. קודם כל, חשוב שתבינו, ברור לכם שהקורס הוא מיועד, מה בעצם, בואו שנייה ניקח את זה למקום אחר אפילו, אני באמת רציתי לחסוך במילים, אבל אני חייב לספר לכם את זה. למה בעצם תואר מדעי מחשב? זה לא תואר שבו אנחנו חוטפים ישר את האנשים ממדעי מחשב, או קורסי תכנות למיניהם לתחום אבטחת המידע. מה בעצם הפער שנוצר? אוניברסיטה זה מדהים, אוניברסיטה מלמדת אותנו מחקר, מלמדת אותנו תיאוריה מאוד מאוד חזקה, אבל אחד המינוסים של עכשיו, אתם יודעים, למידה של תואר שלם, זה שאין לנו כלים פרקטיים ביד. אתם יוצאים החוצה, המעסיק שבא להעסיק אתכם, הוא יודע שהוא יצטרך להשקיע בכם מספר חודשים כדי ללמד אתכם פרקטית, איך התעשייה עובדת? עם איזה כלים אתם צריכים לעבוד? פה בדיוק נכנסים לימודי התעודה. זה בכל תחום כזה. בלימודי התעודה, ההפך הוא הנכון. פחות מתעסקים עכשיו בלכתוב עבודות מחקר וכתיבה אקדמית עמוקה, אלא יותר מתעסקים בהנדזון. זאת אומרת, אנחנו נוגעים בידיים בכלים שמשתמשים בהם בתעשייה באופן חד משמעי. עכשיו, אם תשאלו אותנו, אתם יודעים, הטכניון זה לא משהו שצריך להרחיב עליו מבחינת שם. אנחנו עובדים עם המון המון חברות, יש לנו אחד לכמה זמן ישיבה עם חברות, האחרונה שלי הייתה אישית, בשיח אישי כזה, זאת הייתה סיטדל למשל, שאנחנו באמת שומעים מה חסר להם מהיוצאי הקורסים, מה בדרך כלל הם רואים ש... סליחה? אני אומר בעצם, מה למעשה חסר להם באותם יוצאי קורסים שמגיעים אליהם, לרעיונות עבודה, הם משמיעים לנו, אנחנו כמובן עושים איזושהי מחשבה מאחורי הקלעים, האם זה משהו שאפשר להכניס לתוך הסילבוס, האם זה משהו שהוא נכון להכניס לתוך הסילבוס, ומנסים להטיב עם זה את המיטב. זאת אומרת, ברמה ההגיונית, לאחר הקורס, אתם יוצאים עם כלים ממשיים לעבודה. יש לנו עד היום חבר'ה שסיימו בעצם את הקורס, וממליצים לחברים שלהם לבוא, ולא מפסיקים לשלוח לנו הודעות של, וואי, סמיון, אתה לא מבין, כל מה שלימדת זה בדיוק מה שאני מתעסק בו עכשיו. עכשיו שימו לב, איפה גם ההבדלה פה, כדי לא להיות יאיר מדי עם הדבר הזה. ההבדלה פה היא בעצם שעולם, למשל ההגנה והסוק, הוא בנוי ממערכות מגוונות מאוד. אנחנו מלמדים אתכם לעבוד על איזשהו מערכת ריכוז אירועים מסוימת, אוקיי? ויכול להיות שהחברה שתגיעו אליה, יש לה מוצר ייחודי משלה. אנחנו לא יכולים כמובן ללמד את כל הכלים האלה, אבל מה חשוב באמת לקחת לעצמנו? זה את התהליך. התהליך הוא לא יהיה שונה. אם למדתם לחקור אירוע מסוים בכלי כזה או אחר, אנחנו לא מעניין אותנו השם של הכלי. מבחינתי אתם יכולים לכתוב אותו מחר בפייתון, מחרתיים יוצא משהו חדש למי שלא מכיר פה באתר שנקרא GitHub, שמשתפים שם כלים אופן סורסים, אתם יכולים להוריד אותם. המטרה היא להבין שנייה מה הכלי הזה עושה מאחור הכלים ומה התהליך. זאת אומרת, אתה תקבל את כל מה שצריך מבחינת הבנה מאחורי הקלעים, פלוס ניסיון עם הידיים. אנחנו נדבר גם איך אנחנו עושים את זה קצת יותר מאוחר. מה שעוד בעצם לשאלתך, ברוך, אתה אומר איפה אנחנו מקבלים את המידע, אני סתם נותן לך דוגמה. כן. אתה נמצא עכשיו במודול מסוים,
אוקיי, כן. ואתה רוצה להרחיב אופקים, אתה רוצה ללמוד לעשות משהו, אני אדע קצת יותר לכוון אותך, להגיד לך מה יותר נכון לך, איפה אתה רוצה בעצם להתאמן עם זה. היום יש לנו המון פלטפורמות פתוחות גם בחוץ, סטייל אגדה בוקס וטריי אקמי לכל מי שלא מכיר, בדרך כלל אני מביא לכם כזה צרופה של כל הלינקים לשם, אתה מוזמן כן, ללכת לשם ולאסוף אפילו יותר ניסיון. מכיר את ה-Hacker מצוין? Box, כן. מצוין? זה, מקווה שזה עונה לשאלתך. כן. מצוין. סבבה, בתור אז ג'וניור. אני ארחיב על השאלה שלו. אכן. השם שלי זה נתי ואני לא יכולה לפתוח את המצלמה כי אני בנהיגה. אוקיי, מגניב נתי. פשוט, השאלה אם התעודה כשלעצמה היא בכלל מספיקה בשביל להיכנס לעבודה כלשהי, או שצריך לעשות את המבחני הסמכה בכל מיני נושאים בסייבר. זהו, שאני חושב שהתעודות כאילו זה נותן בוסט, אבל השאלה אם יש לזה באמת ממשות, יכולת ביטוי. אין, תקשיבו, כאילו... אתם שואלים שאלות, זה שאלות קשות, מאוד אה? גדולות לא, לא, לא קשות, זה שאלות אמיתיות שמתעסקים בהן המון בתחום. אני אוקיי. יכול להגיד לכם את הדבר הבא, קודם כל, האם אתם בעצם מאחורי הקלעים שואלים, האם הבוגרים שלנו הופכים ועובדים בעבודות? ברור שכן, קודם כל, כן? אם זה לא היה מצליח, תאמינו לי שלא היינו מחזיקים מחזורים. חד משמעית, אין כאילו מה לעשות עם זה. אם הקורס שלנו בסוף היה מביא למצב שרק אנחנו בעצם זוכים ממנו, תאמינו לי שהטכניון הגדול לא היה מאשר לנו להמשיך את הפעילות. הבוגרים שלנו נכנסים לעבודות, ישר אחרי הקורס, במהלך הקורס, אבל אני גם לא אשקר לכם, יש אנשים שעוברים תהליך יותר קשה, ולוקח להם קצת יותר זמן להיכנס לעבודות. למה? כי ככה זה יוצא, בגלל הקורות חיים, ולפעמים למישהו יש יותר תעדוף, ולפעמים מישהו פחות מתאמץ ומנסה לחפש את העבודה. אנחנו שם כדי לעזור, לבנות איתכם קורות חיים, להמליץ לכם לאן כדאי ללכת, לאיזה כיוונים, יש אנשים שיתחילו ויעבדו כסוק אנליסט, יש לנו לפחות בוגר אחד מכל מחזור שהולך לפנטרשן טסטינג, שבינינו זה היום קצת בלתי אפשרי, זה מאוד בררני בתחום, יש חלק אחר שבעצם מתחילים לעבוד בסיסטם וכדומה, בסדר? אז אין פה תשובה ישירה, ומצד שני חד משמעית שהקורס הזה מכין אותך לשוק העבודה, והבוגרים שלנו עובדים שם. עוד משהו סתם שתכירו, בחברות רציניות בחוץ, הם לא יסמכו על הקורס, הקורס הזה, התעודה, ייתנו לכם בוסט להיכנס לעבודה, ואתם בוודאות תעברו שם חפיפה של מספר חודשים, בין חודשיים לשלוש, על הכלי שלהם, עבודה עם איזשהו ראש צוות, להיות נספח ל וכדומה, בסדר? בנוגע להסמכות בינלאומיות, אני מסתכל על זה, שימו לב, זה דעת סמיון בלבד, אני מכיר אנשים מאוד חזקים בתחום, שבאמת אני שואף ואוהב מאוד את הדרך שהם עושים דברים, אין להם אפילו לא הסמכה אחת. האם הסמכות יכולים לקדם אתכם לקבלת עבודה? אכן כן, זה תלוי חברה. אני חושב שבארץ זה קצת יותר כזה נהיה, אוקיי, הוא עשה הסמכה, הסמכה תיאורטית, כמה זה באמת משפיע, כמה ניסיון יש לו. מניסיון אישי יצא ללמד באקדמיה בחו"ל, 97% הצלחה שעברו את מבחן ה-CCNA, זה מבחן בעצם שבוחן אותך כמנהל רשת, והחבר'ה אין להם מושג ברשתות, אוקיי? זאת אומרת, סתם שתבינו את הקונספט. הם הבינו איך ללמוד, הם הבינו איך להתכונן, הם הבינו איך ללמוד שאלות ספציפיות, איך לזהות אותם, ופשוט ככה ישבו ושיננו את השאלות עד כדי מבוא להצלחה. לכן, באופן חד משמעי, לא יודע כמה הסמכות זה הדבר הכי חשוב בתחום, וזה משהו שאפשר להתווכח עליו. בסדר, נתי, סליחה? תודה רבה. מצוין. יופי, אני אשמח להמשיך את המצגת, אבל אם יש לכם עוד שאלות בנושאים האלה שכבר העלינו, אנחנו כמובן יכולים כבר עכשיו לדבר עליהם. אליפות. אוקיי, אז זה בעצם התוכן של המפגש שלנו, ואנחנו רוצים להתחיל שנייה מלדבר על המבנה של הקורס, או איך אני ושאר העמיתים שלנו בעצם במחלקה חילקנו אותו. יש פה משהו שהוא יחסית חשוב לדבר עליו. אנחנו מסתכלים על זה ככה, אתם מתחילים בעצם מחמישה מודולים, ועוד מעט נצלול גם אליהם קצת יותר מאוחר לכל אחד מהם. המודולים של היסודות. היסודות זה מודולים מאוד מאוד חשובים, איך להגיד לכם, הם לא בהכרח מקצוע כל אחד בפני עצמו, יש הרבה שנהגו פעם להגיד שזה ככה וזה לא נכון, זאת אומרת למדתם רשתות זה לא בהכרח אומר שאנחנו מלמדים חומר להיות מנהל רשת, כי זה לא באמת רלוונטי לתחום הסייבר, אנחנו נדבר על זה יותר מאוחר, אתם בעצם בתחום, בלימוד היסודות מתרכזים בכמה תחומים מאוד מאוד חשובים, שזה בעצם רשתות תקשורת, הבנה של הרשת, כי עליה אנחנו הולכים להגן, דרכה אנחנו הולכים לתקוף, מאוד חשוב להבין אותה,
מערכות הפעלה של Windows ולינוקס, Windows מגיע כנקשה כדי להבין שנייה אזור שהוא יותר ארגוני, כיצד הוא מנוהל על ידי איזשהו מחשב אחד, כיצד הפרוטוקולים שלו עובדים, כיצד מבצעים שם הזדהות ואותנטיקציות וכדומה, עובדים שם עם מערכת Active Directory, למי שמכיר ולמי שלא, זו מערכת בעצם ארגונית, פופולרית מאוד. כחלק מהווינדוס אנחנו מכניסים שיעור 2 על ענן, שזה בעצם איפה שהעולם יושב היום, והרבה חברות כבר עבדו לעבוד איתו, זה מאוד קונספט זה, נדבר על זה יותר מאוחר. לינוקס, לינוקס זה כלי מאוד חזק במשחק, למי ששמע על הקרייסס שקראוטסטרייק עברו, זה היה מטורף, למי שלא אתם מוזמנים לקרוא, הם השביתו בסביבות ה-8.5 מיליון מחשבים של Windows לאחרונה, פשוט בגלל טעות אנוש קטנה לכאורה, ומחשבי לינוקס לעומת זאת לא נפגעו, זה משהו שמעלה קצת את הרף של מחשבי הלינוקס, במיוחד גם לינוקס הוא בעצם מותם, אנחנו נדבר על זה קצת יותר מאוחר, מאוד חשוב ללמוד את זה, בקורס אנחנו נשתמש בו ככלי צדדי שעוזר לנו, לעשות חקירות ותקיפות בצורה יותר טובה, וכל זה מתכנח בעצם עם מבוא לתכנות עם פייתון. פייתון, שפה מאוד נחמדה וכלילה להבנה לבני אדם, אני מאמין ששמעתם על זה, למי שיש פה ילדים כבר בגילי תיכון וכדומה, הם לומדים את זה בתיכונים היום, מאוד מאוד קל להבין אותה ומאוד נחמד להביא לזה כקונספט תכנותי, וגם לכל מיני פורצים, מאוד קל לכתוב את הקודים הזדנים שלהם בפייתון, ולכן חשוב בעצם להבין את זה. אחרי שאנחנו מסיימים את מודולי היסודות, אנחנו קופצים למודולים ההתקפיים, קודם כל, כי אתם מבינים לבד שכדי להגן, אנחנו חייבים להבין לתקוף. אני בעצמי מגיע מהמודול והתחום ההתקפי חזק, אני קורא לזה, תחום הרטים בעצם, כאשר כל מה שעשינו כקבוצה זה לחשוב כל זמן איך אנחנו הולכים לנצח את המגנים בארגון, כאילו היינו אקרים זדניים מבחוץ. המודולים ההתקפיים עוברים ברמה מאוד טובה, אוקיי? ומביאים לנו הבנה ישירה של איך המתודולוגיה עובדת, עם איזה כלים באמת האקרים עובדים, מההתחלה של בעצם איסוף נתונים ועד איך שאנחנו מגיעים לשלוט על התחנה ולעשות אפילו מעבר. אנחנו מדברים על מודולים התקפיים ברמת התשתית, ולאחר מכן ברמת האפליקציה, ככה זה נקרא, התקפות של אתרי אינטרנט למעשה, כאשר מסיימים את זה עוברים למודולים ההגנתיים, ובמודולים ההגנתיים אנחנו מתמקדים בעצם מערך מרכז הבקרה של אבטחת המידע שנקרא סוק, כל הכלים שקשורים לזה, כיצד מתפעלים אירועים, כיצד מתמודדים עם מיילים של פישינג, ועוד הרבה מאוד נושאים מגוונים כדי לקבל הבנה כללית של מה בכלל המטרה של המרכז הזה, שזה בעצם לחתום תקיפה או לחתום איזושהי נוסקה מאוד מאוד ספציפית, ולבסוף כיצד להוציא את הדברים בדרך פורנזית, כן? איך אנחנו בעצם אוספים ראיות על מנת שנוכל לחתום את זה, ככה זה נקרא אצלנו בתחום, בתוך כלי ההגנה השונים, על מנת שהתקיפה הזאת לא תקרה שוב. זה בעצם מאוד מאוד בגדול על מבנה הקורס, עוד מעט תהיה לנו הזדמנות לצלול לכל אחד מהמודולים, תוכלו גם שם כמובן לשאול שאלות על כל אחד מהנושאים האלה. כמה שאלות מאוד מאוד כלליות שבדרך כלל חוזרות על עצמם במפגשי מידע, כיצד לומדים בצורה מיטבית, זאת אומרת חשוב לנו להיות שקופים, זה לא רק מערכה שלנו, זה מערכה שלנו ביחד, של הצוות שלנו ושלכם כתלמידים, אני רוצה שתבינו כשאתם נכנסים לקורס כזה, שאתם מגיעים כדי ללמוד בצורה חד משמעית. אף אחד לא הולך להחזיק לכם את היד, למרות שאנחנו כן, אני לא אשקר, אבל אתם צריכים לתת את המקסימום. חשוב שתהיו תמיד פלוס אחד. למה אני מתכוון? חשוב שתעשו קצת את המאמץ הנוסף והמעבר. אנחנו ממליצים על לפחות עוד 10 שעות, נגיד בשבוע, של השקעה בתחום. יש באמת היום המון מקומות. איפה ללמוד? מה ללמוד? כיצד להתחזק בתחומים שונים. אני לא רוצה שמישהו כאן יחשוב שהוא יכול להגיע לקורס, הוא ילמד 8 שעות בשבוע, יסיים את הכל, ואז הוא בעצם יתקבל בקלות לכל עבודה, והכל יזרום לו בחיים בצורה מופלאה. הלוואי שזה היה עובד ככה. אנחנו ניתן את המעמד שלנו הכי חזק, ואתם תצטרכו לשבת קצת מאחורה, ואיך להגיד, להשקיע קצת יותר. אז קודם כל צריך להקשיב ולהתרכז בשיעורים, שזה מאוד חשוב. שימו לב, השיעורים מוקלטים, אתם מוזמנים תמיד לצפות בהם. לחזור עליהם, כל מה שאתם תצטרכו, בדרך כלל במערכת ה-LMS שלנו, שזה מערכת של מודל מאוד מקובלת אצלנו בטכניון, אוקיי, יהיה לכם מערך שיעור קצר, אז תוכלו בערך להבין באיזה נקודות של הוידאו, של ההקלטה תוכלו לצפות, הרי זה לא קל לראות 4 שעות של הקלטה. המערכת מנהלת בדרך כלל טוב, אני זה שמציק למדריכים להתקן אותה כל הזמן, היא תמיד תגיע עם כל החומרים שלכם, יהיה לכם שם כלי, בעצם כל מיני ספרי השערה החינמיים שיוצאים, יהיה לכם שם את הקורס עצמו כמובן, שמכיל בדרך כלל מצגת,
יש לנו בחלק מהמודולים ספרונים שכתבנו בעצמנו, שייתנו לכם כלים פרקטיים והרחבה. בכל מודול תקבלו העשרה שהיא קצת מעבר. למה אני מתכוון? למשל, כבר בנטוורקינג, שזה המודול הראשון, אתם תעבדו עם נטוורק אקדמי של סיסקו. אוקיי? יש לנו הרבה מאוד שיתופי פעולה כטכניון. אתם תקבלו לא רק את הקורס המלא של ה-CCNA, שאנחנו לא שואפים ללמד אתכם לעבור את ההסמכה, אנחנו נדבר על זה בהמשך. אוקיי? גם את כל המודולים שלה, וגם תקבלו לינוקס לסיסקו, ופייתון לסיסקו, ואפילו אולי מבוא לאבטחת מידע. אנחנו פותחים את כמות המודולים שאנחנו יכולים לעשות, אוקיי? מה זה, למה אולי? למה אולי אבטחת מידע? כי זה לא, הקורס עצמו מאוד תיאורטי שם. זה משקל שלי, אני חושב שהוא לא כל כך עוזר. אנחנו בדרך כלל פותחים אותו כאשר, לא יודע, בעקבות המלחמה למשל, זז פתיחת הקורס בכמה זמן, אז פתחנו את זה לאנשים שלא הלכו למילואים ונשארו. משהו מאוד תיאורטי שאנחנו סוגרים בשיעור הראשון. זה לא משהו אתה מעמיק. אומר יותר פרקטיקה, נתעסק ביותר פרקטיקה? המטרה היא פרקטיקה ולא תיאוריה, חד משמעית. תיאוריה, אתה יודע, אני יכול לתת לך ספר, להגיד לך ברוך, תקרא אותו, תשאל אותי שאלות. אנחנו מתעסקים בפרקטיקה, בסדר? כן. אז אתה אומר, אנחנו נתעסק בהבטחת מידע. כל הכלים שאמרת מקודם זה הכנה להבטחת מידע. חד משמעית. זה המטרה של הקורס, זה קורס מעשי לחלוטין, אין פה תיאוריה, כאילו יש פה תיאוריה למעשה, אבל התיאוריה מגיעה כדי בעצם להסביר את הדברים שאנחנו הולכים עוד מעט לגעת בהם כבר בידיים, ואז נוגעים בידיים בעיקר במרבית השיעורים. הייתי אפילו אומר שזה בדרך כלל יהיה, שימו לב, בתחילת נושאים זה הרבה זמן פתאום תיאוריה כזה, אני מתכוון יכול להיות שיעור שלם של 4 שעות של תיאוריה והדגמות, כי מאוד חשוב שנייה להבין מה כאילו קורה בכלל לפני שנוגעים עם הידיים, אבל רוב השיעורים שתעברו הם יהיו בערך 50% תיאוריה על נושא מסוים, ו-50% של מעבדות, תפעול בסימולטור סייבר וכדומה. אוקיי. שנייה, עומר, סליחה, עומר שאל אותי שאלה בצ'אט, הוא אמר, אתה יכול להסביר שוב פעם לגבי מה שאמרת עכשיו עם הקורסים האלה. כן, עומר, מה בדיוק, רק שאני אבין, הקורסים שאתה מתכוון שאנחנו פותחים בתוך נטוורק אקדמי של סיסקו? כן, אני רק אומר שאתם תרגישו את זה במהלך החומרים. החומרים הם יותר רחבים ממה שאנחנו מלמדים, זה להעשרה. למשל, בקורס נטוורקינג יש לנו מיקוד מאוד מאוד מסוים, שם אנחנו מתחילים את הדרך, מה שאנחנו רוצים ללמד אתכם אנחנו מעבירים בכיתה, אבל יש לכם אפשרויות פתוחות לאורך כל השנה. כחלק מנטוורק אקדמי שתקבלו גישה אליה, תוכלו לגשת לקורס של עבודה עם לינוקס בסיסקו, ועבודה למשל עם פייתון. זה מה שהזכרתי אומר, תוכלו ללמוד את זה באופן עצמאי, אנחנו לא נתעלם ממכם אם תשאלו שאלות כמובן, אוקיי? אבל זה כחלק מאיזושהי השערה מסביב. בסדר אומר? יופי, מצוין. הקורס, כן, יופי, עומר שואל, וכאילו חוץ ממודל הראשון אתה פותח גם קורס CCNA, אתם מקבלים גישה לקורס CCNA מלא, אנחנו מלמדים, אני שוב, לא יודע עד כמה אתם בקיאים בזה, סביר להניח שלא, אתם מוזמנים לקרוא על זה, אנחנו מלמדים רק את המודול הראשון וכמה נושאים קטנים מהמודול השני. הסמכת CCNA מורכבת משלושה מודולים מאוד עמוקים, שמכינה אותנו להיות מנהל רשת ומתפקד, ואורקסטרה כזה בעצם על מכשירי סיסקו. זה לא המטרה שלנו באבטחת מידע. באבטחת מידע צריך להבין רשתות, אבל לא חייב להבין עכשיו, אני לא יודע מה, כל מיני פרוטוקולים דינמיים מתקדמים, זה לא באמת עוזר לנו לשום דבר, וזה מיותר ללמוד על זה ולבזבז את הזמן. סליחה שאני אומר את זה. הכל חשוב כמובן לדעת. לכם תהיה גישה לקורס CCNA מלא. פה אני אפילו ארחיב על זה קצת. בדרך כלל מה שעושים, במודול רשתות, קבוצה של תלמידים נאספת שרוצה לגשת ל-CCNA כבר אז, אוקיי? תמיד מראים לזה נכונות. אנחנו אומרים, אין בעיה חבר'ה, בואו, תיקחו עכשיו חודש או תקופה שאנחנו מסכימים ביחד, הם מסיימים את כל המודולים, יש בעצם כמה מטלות בתוך נטוורק אקדמי שחובה לסיים, כשהם מסיימים הם מקבלים משם ואוצ'ר, ואנחנו בעצם יכולים לגשת ביחד להסמכת ה-CCNA. בסדר? זה מה שקורה כאילו בפועל בקורסי מיישם. יופי, רציתי, אז אני בעצם עצרתי בגישה ישירה לקורסי הסיסקו והנטוורק אקדמי, יש לנו עוד מכשירים בדרך שאתם בעצם מקבלים, אתם תראו אותם בעצם, זה משתנה קצת, במייקרוסופט, מעבדות אג'ור מסוימות, ובפייתון במערכת ספציפית, ויש לנו סימולטור סייבר ששם אתם בעצם תחוו כל פעם איזושהי, אני סתם נותן לכם דוגמה, במהלך מודול רשתות,
אתם מקבלים, אתם לומדים קצת על איך לחקור דברים עם דברים כמו, כלים כמו וייר שורט למי שמכיר בעצם, שם אנחנו מתרכזים יותר בפרוטוקולים, אוקיי? ותוך כדי שאתם לומדים שנייה על הרשתות באופן כללי, אתם גם תעשו אצלנו בסימולטור סייבר, יהיה לכם פגישה לקמפיין, אם זה נקרא, ומעבדות כאלה שתהיו לכם זמינות, 24/7 מעבדות בענן, תוכלו בעצם לחקור התקפה של הבן אדם שבאמצע, תוכלו לחקור התקפה שמושתתת בעצם על תקשורת וי-פיי וכדומה. שם בעצם זה יהיה עוד איזשהו מקום שמחבר אותנו קצת יותר בעצם לעולם אבטחת המידע, ושזה לא יהיה פשוט קורס רשתות נישתי. בסדר? תעזרו בנו. עוד פעם אני רק אזכיר את זה. אם אתם תחליטו שמתאים לכם להירשם לקורס הזה ותבואו, עוד פעם יש מענה רחב מאחורי הקלעים. אוקיי? מאוד חשוב לנו, אנחנו לא משאירים אף אחד לבד במערכה, לכל מי שיש בעיות מסוימות וכדומה, יש לנו מגוון דרכים לתקוף את זה ולעזור. בסדר? חשוב מאוד שתשתמשו בזה. וכמו שהזכרתי קודם, חובה בעצם להשקיע שעות מעבר לשעות הקורס. יופי. יש למישהו שאלות על השקופית של איך לומדים בצורה מיטבית? כן, כשאתה אומר... סליחה. אוי לא. לכי על זה, לכי על זה. לא, לא. אני סתם צחקתי, אבל שמעו. סתם. כן, נתי? לא יודעת, מישהו התחיל לדבר. הכל טוב, אני מביא לך את המיקרופון. אני ראיתי את אילן. אז אוקיי, אז כשאתה אומר להשקיע שעות מעבר לקורס, וההמלצה זה באמת עוד 10 שעות נגיד, השאלה מה הציפייה, ללמוד עוד חומר תיאורטי או תרגול, לא. לתרגל בעצם תרגול, במה שאתה... כמובן תרגול, כמובן תרגול. החומר התיאורטי, אני רק אומר, תקשיבו, חומר תיאורטי הוא נהדר, אין ספק שהוא יכול לעזור, אנחנו רוצים שתתעסקו קצת יותר בידיים, בסדר? עכשיו, אני לא יכול להגיד לך שלא, אני בעצמי אוהב מאוד את התחום, אני קורא ספרים של אבטחת מידע, אבל זה ספרים פשוט שתראי שהם יותר פרקטיים, בתור דוגמה. אם את רוצה לקרוא קצת, להבין קצת דברים יותר בהרחבה, לראות גישה של מנהלים או גישה של התחום, זה מצוין. הפלטפורמות אונליין היום, כמו TryHackMe ועוד המון, יש לי בערך רשימה של 10 כאלה שתוכלו לגשת אליהם, הן מביאות לך אתגרים בזמן אמת. קחי תחקרי עכשיו מייל פישינג, תגידי לי בבקשה מה הנוסקה עושה, קחי תחקרי את ה-IP הזה, האם ה-IP הזה נחשב ל-IP זדוני וכדומה, זה כאילו המטרה בהשקעה, אתם תפגשו את זה בקורס קצת יותר מאוחר, בדרך כלל נכנס, את האמת שאולי באמצע מודול רשתות כבר אפשר להתחיל, ולתרגל תרחישים של חקירת תקשורת באמצעות וייר שורק וכדומה, זה ההמלצה שלי. אתם תתנו לנו המלצות בדיוק מה לתרגל בכל שלב? לא רוצה להבטיח לך את זה, זה לא, זה כאילו, כדי להיות שקוף אני אגיד לך לא, אבל אם תרצי, אנחנו נוכל. זאת אומרת, מה שקורה בדרך כלל, התלמידים נפתחים לעולם הזה לבד, כל הפלטפורמות האלה מאוד נוחות לשימוש, יש הרבה מאוד ממליצים, אנשים מתחילים לעקוב אחרי כל מיני בלוגרים בעצם ביוטיוב שמשקיע, שבעצם מציעים לעשות משהו וכדומה, וכמובן, לי נגיד אין בעיה לשבת שנייה ולהוציא לך... כל מיני בעצם לינקים שיכולים לעזור לך ללמוד נושא מאוד ספציפי. זה פשוט לא חלק מהדרישה שלי מהמדריכים. זה משהו שאני עושה קצת יותר באופן פרטי. מעולה, תודה. מצוין. כן, אילן, שנייה, עידו, אני כבר אתייחס אליך. השאלה שלי דומה קצת לשאלה של נתי. אז לגבי ה-10 שעות, הקורס משתלב גם עם לימודים, כאילו אני סטודנט שנה ג' ורציתי כזה... להבין אם זה משהו שיכול להשתלב, כאילו, כי 10 שעות מלבד ה8 שעות, חכה, אני אשאל אותך ככה, השעות, השנתיים הראשונות, שנה א' וב' שלך, היו מאוד קשות, והשקעת המון מאמץ בהן, זה אומר שעכשיו אתה קצת יותר חופשי, נכון? אוקיי, כן, כן, בטח, ברור. עכשיו, שימו לב, אני אומר 10 שעות, זה לא אומר שעכשיו, אם לא השקעתם את 10 שעות בשבוע הספציפי הזה, אתם הולכים להיכשל, חלילה לא, אוקיי? אתם תראו, בהתחלה, אנחנו נושמים קצת אוויר, המודולים קצת יותר פשוטים, דברים יותר מעשיים. לאט לאט, איפה מתחיל כל הלחץ? זה במודולים הפרקטיים. זה לא שכל שאר המודולים לא פרקטיים, אני מתכוון במודול שלומדים תקיפה. אתה תראה, סתם דוגמה אילן, פתאום יפתחו לך הצ'קרות לזה, ותגיד, וואי, זה מגניב, איזה כיף לפרוץ דברים, וואו. ואתה תרצה לבד לעשות את זה, אנחנו לא נצטרך להכריח אותך אפילו, בסדר? אני פשוט מנסה בעשר שעות האלה באמת להגיד לכם, שלא תרגישו ככה בנוח, לשבת ככה 8 שעות בזום, להרגיש בסבבה, ואז סיימנו את הכל, איזה כיף, אנחנו עכשיו באבטחת מידע. זה לא עובד ככה, בסדר? בדרך כלל, האפקט הזה, פעם לא היינו צריכים להגיד את זה, זה קורה בעצמו, אבל מאוד חשוב, פשוט, אני כבר רוצה, אני בכוונה מתאם איתכם ציפיות. אתה בא לקורס כדי להשקיע, לא כדי סתם לשבת בשיעור, להגיד יופי, הם יאכילו אותי בכפית, יצחו אותי ביד לעבודה הבאה, והכל יהיה בסדר, כי זה לא עובד ככה לצערי. בסדר? כן. Okay.
מצוין, עידו קיי שואל אותנו שאלה, אנחנו נקבל משתמשים לאתרים האלה של הבדיקות, זה משתמשים חינמים שתוכלו לפתוח, אז אין צורך כאילו כזה, בסדר? יש לנו, כן, טוב, אני לא ארחיב על זה, לפעמים יש לנו כל מיני הטבות שאנחנו מקבלים, ושם אנחנו כמובן משתפים את זה איתכם, עם כל הקורסים שלנו. אני לא רוצה עוד פעם, אני אומר לכם, אתה קצת מעבר, לא רוצה, לא מבטיח את זה, זה לא חלק מהשיח הזה, נטלי יכול להיות תרביץ לי אחרי זה, סליחה נטלי. יופי, עוד שאלות? במה אתה עובד? סליחה? במה אתה עובד היום? אני היום עובד בחברה בעצם שעובדת עם ממשלות, נותן ייעוץ של אבטחת מידע, אני לא רוצה יותר מדי להרחיב על זה, אבל זה בעולמות של אבטחת מידע של תקיפות, וכמובן שאני, כמו שאמרתי קודם, אני מוביל טכני בטכניון, מדריך, מוביל ושאר הדברים. הבנתי. סבבה. יופי, אליפות עולם. טוב, המפגש הזה תוכנן, אנחנו תמיד רוצים עם נטלי לעשות כזה מפגש קצר וקולע, לתת מלא מקום, אבל השאלות שלכם הן מדהימות. זה בעצם המטרה העיקרית של המפגש. גם אם לא נספיק הכל, הכל בסדר. יופי. כיצד להצטייד בעצם לקורס? אוקיי? אנחנו לא ממליצים. זה חובה לבוא עם מחשב של ווינדוס, אוקיי? אני אגיד לכם שנייה את המעבר. למה אסור לבוא עם מחשבי מקבוק? יש קודם כל מקרים מדהימים בקורסים, שאנחנו לא, זה קורה בקבלה בדרך כלל, אבל יש אנשים, נגיד, אני זוכר בן אדם שרצה להתקבל לקורס עם טאבלט, בסדר? זה לא המצב. אני לא רוצה לצחוק על זה, אבל צריך להבין שנייה, צריך מחשב, אנחנו הולכים להרים מכונות וירטואליות, צריך שלמחשב הזה יהיה מקום להחזיק את המכונות הווירטואליות האלה, בסדר? אני אמליץ לכם על מחשב עם 16 ג'יגבייט של רם, אוקיי? כדי שתוכלו לעשות ולהתנסות בדברים. למה? זה יטיב לכם גם אחרי זה. לרוב לרעיונות עבודה, למשל בפנטסטינג ולשאר הדברים, אוקיי, אנחנו צריכים לעשות כל מיני חקירות עצמאיות, לפתח פרויקטים גם אישיים מעבר לפרויקטים של הקורס, אוקיי, חשוב שתבוא עם מחשב, עכשיו לא מחשב גיימינג או משהו בסגנון, אלא מחשב שהוא יהיה מחשב יציב וטוב, בסדר? אנחנו ממליצים, יש לכם את זה בעצם בברושורים שסביר להניח קיבלתם וראיתם בדפי מידע, מחשבים שיש להם מעבדים של i5, i7, אוקיי, עם לפחות 4 ליבות זה נקרא. כן, זה יכול לבלבל אתכם, אבל תאמינו לי שהיום כל המעבדים, המחשבים החדשים, בשלוש לדעתי שנים האחרונות כבר מגיעים בעצם עם 4 לימות ומעלה. אוקיי? לי במחשב יש בכלל מיליון ליבות, קניתי מחשש לא מזמן. יש שם הרבה מאוד ליבות וירטואליות וכדומה. למה לא לבוא עם מקבוק? מקבוק זה דבר נהדר, לי יצא לעבוד עם מקבוק כמה חודשים, פשוט המחשב הזה הוא לא מתאים לתחום, אוקיי? כדי לעשות פעולות שאני בדרך כלל הייתי רגיל לעשות עם מחשב ווינדוס, שברוך השם חזרתי אליו, הייתי צריך בעצם לפתוח לעצמי סביבות בענן, להריץ שם ולשלם איזשהו כסף עודף. יש לנו תלמידים עם מקבוקים, הם נרשמים ונכנסים לזה בעצמם, הם מוכנים לעשות את זה. אני בכיף עזרתי לכמה תלמידים, הם פתחו שם משתמש ב-AWS, חלק באז'ור, זה בעצם סביבות ענן, ושם מריצים את כל המכונות הווירטואליות בעצם של הקורס. מה שכן צריך לקחת בחשבון, זה פשוט עולה עוד כסף, שיוצא מהכיס הפרטי שלכם, לשיקולכם בלבד. אני לא ממליץ, ואפילו אומר, אל תבואו עם מקבוקים לקורס. אם יש לכם מקבוקים ישנים יותר, עד לדעתי תחילת שנת 2020, שמגיעים ממעבדי אינטל, בדרך כלל מזהים אותם על זה, על ידי זה שהם מתחממים מאוד בשלבים מסוימים, תבואו איתם, הם עובדים כמובן מצוין ותומכים בכל התוכנות. פשוט גם להבין, המדריכים שלנו וכולם משתמשים בווינדוס. יש קטע כזה שאתם יודעים, אנחנו רוצים לשקף לתלמיד בדיוק את המעבדה, כשאנחנו פותרים אותה, לראות בדיוק איפה אנחנו לוחצים, על מה ולמה. קשה להמחיש את זה כשאתה לא עובד עם מקבוק למישהו עם מקבוק. זה דברים מאוד שונים שם, בסדר? זה בעצם זאת איזושהי המלצה. וגם אם אתם כבר תבחרו להירשם ולהתקדם בקורס, תנקו שנייה, תבואו עם מחשב מסודר. אוקיי, תנקו שנייה דברים שלא צריך, עוד מעט המחשב הזה הולך להיות החבר הכי טוב שלכם, זה כלי עבודה. תדאגו לו רגע, תנקו אותו מדברים שאתם לא צריכים, מתוכנות לא רלוונטיות וכדומה. מצוין. עכשיו אנחנו קצת יותר צוללים בעצם לכל המודולים השונים, אתם מוזמנים לשאול שאלות על כל אחד מהמודולים האלה, בסדר? אז בעצם זה היסודות. כן, לא, פעם, אני אומר לכם את האמת, הייתי מכניס לפה את כל מה שכתוב בברושור, זה חסר תועלת קצת, כן? אנחנו רוצים לרכז את זה שנייה בדברים מאוד ספציפיים שלומדים בכל אחד מהמודולים. אז כמו שציינו קודם, השיעור הראשון שאנחנו נעבור, זה נקרא Introduction to Cyber Security, שם אנחנו נדבר יותר על יסודות ורגולציות, אוקיי? היסודות שנקראים בעצם עמות התווך של תחום אבטחת המידע, CIA-TRIAD, בסדר? אוי, סליחה. זה גם קורה בשיעורים, אז אם זה מפריע לכם, תדעו מראש. לפעמים המצגת ככה קופצת. אז
המטרה שלנו בעצם לדבר שם שנייה על איך אנחנו מבטיחים דברים כמו פרטיות, איך אנחנו מבטיחים דברים כמו מחשב נגיש, איך זה קורה בעולם אבטחת המידע, וזה בהחלט מבוסס על זה, מחשבוני הפגיעויות העתידיות שאתם תראו, או איך לדעת כמה המחשב הזה הולך להיות פגיע, גם כן מחושבים על פי הפרמטרים האלה. נדבר קצת על רגולציות ספציפיות, ניקח כל מיני מקרי בוחן של וירוס כופר, של פישינגים למיניהם, לפרק קצת את התהליכים, להבין איפה זה נולד, ננסה לשחק עם זה קצת ולהבין את זה קצת יותר לעומק. המטרה בעצם של השיעור הראשון הוא לתת את המבוא והכלים הראשונים בעצם לעולם אבטחת המידע, לפני שמתחילים ללמוד באופן קצת יותר גנרי. לרוב המפגש הראשון עובר על ידי. לאחר מכן אנחנו צוללים בעצם למודולים ספציפיים. אתה לא איתנו לאורך כל הקורס? אתה לא איתנו לאורך כל הקורס? אכן לא, אני המוביל המקצועי של הקורס. יש סבירות שאני אפילו לא יעביר מודול אחד. אני בדרך כלל מפקח על המדריכים. יש לנו מספר מדריכים שמעבירים את הקורס עצמו. אין מישהו קבוע שאיתנו עד הסוף. אכן, זה לא, אני אומר לך מניסיון, זה לא הדבר הנכון שעובד, זו החלטה שקיבלנו כבר מזמן. פעם אני הייתי מעביר את כל המודולים. מתאים לי. מצוין. היום אנחנו באמת מסתכלים על זה בצורה פשוט שונה ויותר נכונה, ושחובה הצלחה מצוינת, בוא נגיד ככה. המטרה באמת זה לא פשוט לזרוק אותך בין מדריכים, אנחנו בדרך כלל סתם, אני נותן לך מהקורס האחרון, יש לנו את אותו המדריך שהעביר את מודול הנטוורקינג והווינדוס למשל, מדריך אחר שהעביר לינוקס ופייתון. היה קורס שהיה לנו מדריך אחד לנטוורקינג, אחר לשלוש המודולים האחרים. היה לנו כל מיני התפלגויות של בעצם דברים, בסדר? זה בעצם בכוונה לעשות את זה, שכל אחד יבוא מהעולם שלו? אכן כן. עכשיו לא כל אחד, שים לב, זה פשוט, יש אנשים שחופפים בעולמות. אם אתה עכשיו יודע לעשות נינול רשת, ופלוס אתה עובד בסיסטם ויודע לנהל עכשיו מחשבים בסביבת וינדוס, אז מן הסתם הוא יכול להעביר את שתי המודולים הראשונים. ככה זה בעצם עובד, בסדר? הבנתי, כן. זאת כאילו המטרה באמת. לרוב מודולים התקפיים, שתי המודולים התקפיים יעברו על יותר אותו מדריך, כיוון שיש לו את היכולות וזה חלק מהעולם שלו, כן? מודולי הגנה אותו דבר, דווקא מודולי הגנה יש לפעמים סבירות שהמודול של הסוקסים המלא, זה נקרא Breach Prevention, יעבור על ידי מדריך אחד, שהוא יותר מעולם הסוק הגנרי אני קורא לזה, והפורנזיקה תעבור על ידי חוקר של פורנזיקה. זה כאילו כל מיני התפלגויות כאלה. יופי. ככה בקצרה, דרך אגב, נטלי, יש לנו אופציה להעביר להם את המצגת אחרי זה? אני אוכל לשלוח להם את זה כקובץ בקבוצה פשוט? כן, כן. כן, מי שירצה, מי שישאר בעצם עד שאני אסיים לחפור לכם, סליחה על הכנות, אני אשלח לכם את זה פשוט בצ'אט, אוקיי, אפילו אולי עוד מעט כזה, תוכלו תמיד לעיין בזה, כתבתי לכם איזשהו דברים כלליים על כל אחד מהמודולים, אוקיי, כדי שתוכלו תמיד לבחון את זה עוד פעם. אז ככה, אמרנו בעצם מה קורה באינטרודקשן לסייבר סקיורטי, בנטוורקינג אנחנו בעצם מתמקדים ונותנים עבודה עם פאקט טרייסר של סיסקו כדי להמחיש שנייה בנייה של רשתות, לדעתי זה משהו שהוא מאוד חשוב, להבין שנייה בתמונה הגדולה לפני שצוללים לפרוטוקולים, ותוך כדי נכנסים לניתוח תעבורה עם ויירשארק. ויירשארק זה כלי שיודע לבצע הסנפת תקשורת, יודע לקחת קבצי הסנפת תקשורת ולבחון את הפרוטוקולים, ברמה יותר, אני קורא לזה מבצעית, אוקיי? יותר אופרטיבית. אתם ממש רואים שם את כל הדברים המגילים האלה, זה כזה קצת מפחיד בהתחלה, אבל ממש מבינים את הפרוטוקול. אתם יכולים אחרי זה להקליט תקשורת של איך עובד המצב שאני אגש עכשיו לגוגל, מה בדיוק השלבים שהרשת שלנו לוקחת, מה בדיוק נשלח כחלק בעצם מחבילת התקשורת וכדומה. כן, עידו, יש לך שאלה? אני ממש, שימו לב, סליחה, אני פשוט שם לב וער למישהו שמוריד את המיקרופון. אז אם יש לך שאלה, תגיד. אוקיי, מצוין. בכל מקרה, תרגיש שבנוח לקטוע אותי. כל מה שקשור לעולם הווינדוס, בעולם הווינדוס אנחנו מתמקדים על משהו שנקרא Windows on Premise, אוקיי? זה קצת יותר מנגנון כזה צבאי, פשוט זה יותר נכון ללמד את זה משם. היום, לכל מי שיודע, הכל עובר כמעט לענן. בענן, הרבה מאוד מהפרוטוקולים הנמוכים, של התקשורת וגם בווינדוס, הם פשוט לא עובדים שם, והכל מושתת יותר בשכבות יותר אפליקטיביות. יכול להיות שאמרתי לכם משהו קצת בסינית היום, אוקיי? אבל אנחנו עדיין מתמקדים בלהרים עכשיו שרת, לקדם אותו להיות דומיין קונטרולר, לחבר אליו עוד איזשהו לקוח, לנהל אותו מרחוק ולהבין שנייה איך ארגון בעצם עושה את זה, וכן, כמו שציינתי קודם, יהיה מבוא לאז'ור, תבינו שנייה קצת על ענן ואיך זה קורה בענן, זה בערך, זה לא בערך, זה אותו הדבר בדיוק, פשוט בלי כמה דברים מעצבנים שאנחנו צריכים לעשות כאשר אנחנו מרימים את זה ברמת התשתית.
לינוקס, אנחנו עושים היכרות עם מערכת הפעלה של לינוקס, לומדים פקודות בסיסיות, ניהול משתמשים וכתיבת סקריפטים בסיסית. אוקיי, המטרה של לינוקס היא בעצם להיות ככלי עזר לאחר מכן. מודול התקיפה הוא עובר על גבי לינוקסים, אוקיי, אז חשוב שנייה להבין מי נגד מי. אנחנו לומדים שם פגיעויות ודברים לניצול שיפתחו לנו ככה את הראש כדי להבין יותר טוב איך לעשות את זה, אוקיי? וגם בהגנה, אני אישית מאוד אוהב להשתמש בלינוקס בעבודה שלי, אז כאילו אתם תקבלו את הכלים גם מהצד של לינוקס וגם מהצד של ווינדוס. פייתון, כמו שציינתי קודם, זה יסודות, אוקיי? יש בפייתון, אתם יודעים, לא סתם לומדים, כשמי שלומד פה מדעי מחשב, או מי שמכיר אנשים שלומדים מדעי מחשב, הם שנה ראשונה כמעט לא נוגעים בעצם בקוד עצמו, וכותבים אלגוריתמים, והבנה של דאטה סטים, ומבוא למחשבה תכנותית. בעצם זה אירוע שהוא קצת יותר קשה. בפייתון, למה אנחנו קוראים לזה בעצם יסודות? כי אנחנו מנסים למקד אתכם שנייה על דברים מאוד ספציפיים. כן מסבירים בהרחבה על כל פייתון ואיך הוא עובד, אוקיי, המטרה שלנו יותר שתבינו את הקוד, מאשר שתתחילו עכשיו לפתח. אני רק אומר לכם באותיות קטנות, מי שמסיים את מודל הפייתון פונדמנטלס ולא משקיע בזה עוד זמן, הוא כמובן לא נהיה מפתח פייתון או משהו בסגנון הזה, בסדר? מטרות קצת שונות מהקורס. מצוין, זה החלק של היסודות. האם למישהו יש שאלה יותר מרחיבה על היסודות, משהו שמעניין אותו, משהו שהוא קרא, משהו שהוא ראה באינטרנט או משהו בסגנון? עליפות. השלב הבא, אנחנו כבר נכנסים בעצם לשלבי המקצועות, ככה אני קורא לזה לפחות, או המודולים המתקדמים, אנחנו מתחילים ממודול התקיפה. מודול התקיפה בעצם בנוי משלושה חלקים עיקריים, אוקיי, השלב הראשון זה בעצם אתיקה לאקינג, אתיקה לאקינג זה בעצם מבוא כללי למתודולוגיות תקיפה, והבנה של תקיפות שהן יותר תשתיתיות. בשלב הזה אנחנו בעצם נדע איך לערוך איסוף נתונים ראשוני ברמת הדומיינים, איסוף נתונים יבש זה נקרא, לאחר מכן איך אנחנו אוספים ומגלים מכונות חיות בתוך הרשת, כיצד אנחנו סורקים אותם, מוצאים פורטים מסוימים, שירותים מסוימים שרצים על גביהם, איך אנחנו מוודאים אם השירות הזה פגיע לתקיפה כזו או אחרת באמצעות כלים רחבים, אנחנו מדברים על מטאספלויט וגם תקיפה ידנית, אני מזכיר את זה, סליחה למי שלא מבין, לאנשים שכאילו קצת קראו על זה ומכירים, אוקיי? גם בצורה ידנית יותר וגם באמצעות framework שלם, שזה בעצם סביבת כלים של מטאספלויט, עד לכדי שאנחנו מגיעים לשליטה בתחנה ומצליחים להסלים שם את ההרשאות להיות מנהלים, או במקרה הזה רוט. זאת המטרה של מודול אתיקל האקינג. אתיקל האקינג, אוקיי, לאחר מכן ווב האקינג, זאת אומרת גם משהו מאוד רלוונטי היום, ואפילו יותר רלוונטי איפשהו, זה תקיפה של עולמות הווב. אנחנו מתמקדים ב-OWASP Top 10, ארגון בעצם ללא מטרות רווח, שמפרסם כל כמה שנים את 10 הפגיעויות הכי נפוצות למתכנתים ולמפתחי הווב. אנחנו לוקחים, עושים על זה מעבר, ונכנסים לעומק למספר מהתקיפות, בין היתר התקפות ברמת JavaScript, זה נקרא XSSים, SQL Injection, כמובן שחשוב להזכיר את זה, כי כולם אוהבים את זה פשוט, אוקיי? אני אתן לכם גם אם תרצו קצת הבנה יותר עד כמה דברים כאלה עובדים היום בעולם האמיתי, אוקיי? וכמובן טכניקות ההגנה. פה אנחנו משקיעים בעצם בתקיפה של אפליקציית ווב. שימו לב, כל המודול ההתקפי, כמו שאר המודולים, לא הזכרתי את זה קודם, אנחנו עובדים עם סימולטור סייבר שנקרא סייבוריה, אתם מוזמנים לקרוא עליו כבר עכשיו באינטרנט. זאת חברה בעצם שנותנת לנו מענה מצוין של תרחישים אמיתיים בעולם האמיתי. אני בונה שם, אני עובד איתם גם בשיתוף פעולה דרך אגב, ואני בונה שם תרחישים שהם יותר למעבדות כיתה. תוכלו לגשת לזה בכל זמן נתון. במרבית המודולים, יש מודולים מאוד ספציפיים שאין שם מעבדות, כי קצת, זה קצת, לא יודע מה, גורע מהסביבה להשתמש בהם, בסדר? אבל מרבית המודולים, במיוחד התקפיים והגנתיים, אתם תרגישו שיש לכם הרבה מאוד אפשרות להנזון בתוך הסביבה. לתקוף כל מיני דברים ואתגרים, וכמובן כל זה בא ביחד עם כל מיני פלטפורמות אחרות שציינו קודם, שיכלו לעזור לכם קצת יותר להתמקד ולהבין טכניקות תקיפה. בסוף אתם יכולים לראות שיש פה פרויקט מעשי. הפרויקט המעשי, כתבתי לכם בקצרה את זה, למרות שהוא קצת יותר רחב מזה, הוא בעצם מדמה תקיפה אמיתית, כולל תכנון, ביצוע, תקיפת סייבר, תיעוד והצגת ממצאים. היום אחד החוסרים, זה משהו שמאוד חשוב לעבור, צריך שנייה להמחיש פגיעות זה נקרא, אוקיי? אתם בפרויקט בתכלס מקבלים שלושה עכשיו, יכול להיות שלקורס שלכם יהיה כבר ארבעה סוגים של פרויקטים שונים שתוכלו לעשות, בין היתר זה פיתוח של משהו עם פייתון, כתיבה של איזושהי מעבדה מתקדמת תוך כדי חקירה, או המחשות פגיעות, זה מה שכרגע עובד אצלנו. ה-10 שעות שכתובים פה זה 10 השעות שאנחנו משקיעים בהן בכיתה ביחד,
זה בעצם כאלה שתי שיעורים שבהם המדריך נמצא איתכם ומלווה אתכם. אנחנו בדרך כלל ברמת הקורס מחליטים האם זה יהיה פרויקטים אינדיבידואליים או קבוצתיים. זה ממש ככה, אנחנו פתוחים בעצם לתלמידים תמיד, אוקיי? סתם נגיד קבוצה של 4 אנשים או בן אדם אחד, ושם אנחנו יכולים לעזור לכם עם הפרויקט שלכם. נתקעתם במבוא מסוים, אתם רוצים להוסיף דברים, בכלל לא התחלתם ואתם רוצים להתחיל עכשיו, הכל בסדר. אנחנו נוכל להיות שם כדי לתת לכם קצת ידע. כבודו, רק שנייה, שנייה אחת ברוך, שנייה שנייה בסדר, רובין פשוט שלח שאלה, אשמח לשמוע מאיפה הידע שלך בתחום סמן, ואם יש לך רקע אקדמי בתחום. הידע שלי בתחום, אני עובד 10 שנים כחלק מזה שאני מדריך בעצם, גם קורסים בסיסיים מתקדמים, התחלתי בתיכונים ודברים כאלה, ועד שהתקדמתי להעביר את זה לגופים אזרחיים, זאת אומרת יש לי הרבה מאוד התערבבות עם אנשי מקצוע בתחום, זה דבר ראשון. דבר שני, אני באופן מעשי עושה את זה, כאילו ביום יום. אני עושה מבדקי חדירות, vulnerability assessment זה נקרא בעצם, יוצר סקרי דוחות, אני שותף בכל מיני פרויקטי פיתוח של כלים התקפיים ברמה מדינית, וכחלק מזה יצא לי גם להתעסק הרבה פשוט בפורנזיקות וחקירות, אז אני מכיר טוב מאוד את כלי החקירה בעצם שמוצאים בעולמות הסוק וכדומה. האם למדתי ויש לי עכשיו תואר במדעי מחשב? לא. רובין, זה עונה לך על השאלה? יופי. כן, ברוך. רציתי לשאול אותך, מקודם דיברת על איזשהו אתר שאפשר להתנסות עליו, יש שם חוק חדירות, כל מיני דברים כאלה. אתר או קודם, של הסימולטור שלנו? לא הסימולטור, אמרת שיש אתר נראה לי, או שזה סימולטור. כן, יש לו אתר אחד, יש לך טרייאקמי, אג דה בוקס. תקשיב, אם אתה רוצה, אני אשלח את זה לפה, יש לי כזה קובץ עם התפלגות של הדברים האלה. אכן כן. כן, אוקיי. קח אותו בבקשה. תודה. אין בעיה, כמה אתה משלם אבל? כמה אתה רוצה? אני צוחק, אני אשלח בכיף, ממש עוד מעט, בסדר? יש לכם שם 10 פלטפורמות פתוחות, אתם מוזמנים לגשת, אפשר לעשות בהם תמיד אתגרים וכדומה. דברים מאוד מוכרים בתחום דרך אגב. מצוין, האם יש לעוד מישהו שאלות שקשורות בעצם לעולם התקיפה שאנחנו לומדים בקורס? הסימולטור הוא פתוח לנו 24/7? אכן כן, זה חלק, פעם הסימולטור שלנו כדי להיות מאוד כנה, הוא היה שותף רק באירוע האמצע והסיום, שבו אנחנו עושים קמפיין מחולקים לקבוצות בחדרי מלחמה, ככה אנחנו קוראים לזה, והיום בעצם פשוט בתחילת השנה פיתחו פיצ'ר של סינגל פלייר, שבעצם מציב אותך לבד, יהיה לך קטלוג כזה, אתה תוכל לראות את זה, תוכל לבחור את התרחיש ולעשות אותו כמה פעמים שאתה רוצה ומתי שאתה רוצה ונוח לך. בסדר דני? תודה. אליפות. האם יש פה לעוד מישהו שאלות על הנושא? יופי, שאלה מצוינת. אלכסנדר שוורץ שואל כמה אחוז מהחומר באנגלית. כל החומר שלנו באנגלית. Okay, חשוב להעביר את זה. אני אסביר לכם גם את החשיבות של זה. יש פה קצת דיסוננס, כי השיעורים עוברים בעברית. אוקיי? Okay? והחומר עצמו באנגלית. זה כדי לחבר אתכם יותר לתחום. אבטחת מידע זה תחום שחייב בו אנגלית באופן חד משמעי. בין לקרוא עכשיו כל מיני דוקומנטציות טכניות, נגישות לחומרים יותר רחבים, וגם עבודה בתעשייה, היא תמיד תהיה איכשהו מעורבת עם לקוחות בינלאומיים ובחול, וחשוב מאוד שתדעו אנגלית. שימו לב, אנגלית עכשיו לא צריך להיות הדובר הכי טוב בעולם באנגלית, צריך להבין שנייה איך אתם קוראים את זה, להבין את השאלות, דברים כאלו, בסדר? מצוין. אנחנו ממשיכים? חבר'ה, סליחה שאנחנו ככה גולשים מעבר, אבל אנחנו קצת חוסכים לנו זמן גם מעמודת השאלות, אוקיי? אני אמשיך עוד בערך כחצי שעה, אני מאמין. נטלי, זה בסדר מבחינתך? אפשר, אבל אנחנו גם צריכים באמת בסוף כן להשאיר את הזמן לשאלות עוד. אני מקסימום מוותר על כמה דברים. אין בעיה, עד שהכנתי את המצגת הזאת. סתם, אני צוחק, הכל בסדר. לא, מה באמת, שחשוב. נוותר על הדברים הכיפים שרציתי לדבר עליהם, נעשה את זה מאוד מאוד מהר. טוב, גם פה אנחנו כבר מדברים על הגנה, אלו המודולים האחרונים בקורס. למה? כי אנחנו רואים שבעצם הגישה הכי ישירה בקורס שלנו זה בעצם לעולמות הסוק. עולמות הסוק היום ושוק העבודה של זה הוא מאוד מגוון ורחב, בגלל שהשירותים שלהם ניתנים על ידי הענן. אני עכשיו כסמיון יכול בבית שלי לקחת מוצר שיודע לעשות ניטור לאירועים, יש הרבה סוגים של מוצרים כאלה, יש גם מוצרים שהם יותר נישתיים, כמו למשל הגנת אנד פוינטים, או הגנת רשת, או הגנות בעצם מנוהלות,
כל מה שאני צריך זה בעצם להתחיל תוכנות קטנות באותו ארגון ששולחים לי דאטה לאותו מקום מרכזי בענן, ואז סמיון יושב בבית שלו, יכול לפתוח פה 16 מסכים, להביא 16 עובדים, שכל אחד יסתכל על מסך אחר, שינטר חברה אחרת. זה משהו שנפתח מאוד נוח. פעם שתדעו, לפני בערך 7-8 שנים, זה היה קשה להתקבל לסוק ולעולם הזה. לא מאוד קשה, אבל כאילו זה היה בנוי על תקנים בתוך חברות, לא היה צורך בזה רגולטורי שהיום יש, ופשוט היית מחכה, סליחה על הביטוי, שמישהו ימות או יתפטר. כאילו כזה דבר, אוקיי? היום זה נפתח מאוד והרבה יותר קל לנו להגיד לכם, חבר'ה, לכו לסוק. גם בגלל זה אתם יכולים לראות כמות ענקית של קורסים באינטרנט וכדומה, דווקא בנושא ההגנה. גם התקיפה דרך אגב, היא כמובן נועדה להגנה בסופו של יום. אף אחד לא מלמד אתכם איך עכשיו אתם הולכים להפיל את שירותי המערך הבינלאומי ומערך הסייבר ולגנוב כסף לעצמכם, כן? יופי. בתחום ההגנה אנחנו בעצם מתמקדים ככה, כמו שהזכרתי קודם, יש לנו מודול ראשון שנקרא Breach Prevention, אנחנו לומדים שם טכניקות הגנה מפני פריצות, מבינים קצת חומות אש, מערכות ניטור אירועים, זה מערכות SIEM באנגלית נקרא, אנחנו עובדים עם כל מיני, יש לנו בסייבוריה, רק בסייבוריה שלושה הטמעות של מערכות ניטור אירועים, שזה Q-Radar, מערכת ELK וספלנק, ספלנק דרך אגב נקנו על ידי סיסקו לפני כמה חודשים, וזה מאוד מבאס, אני חייב להגיד, אבל בכל אופן זה מצוין, הגנה על רשתות ומידע, שימוש ובכלי, בעצם הגנה מתקדמים וקובלים בתעשייה, באופן חד משמעי, זה מה שעובדים איתו היום. כן, אנחנו לא נשתמש ב-EDR של ספלנק, סליחה, ב-EDR של קראודסטרייק, הדבר הזה שנפל לאחרונה, למה? כי פשוט ככה בחרנו, אנחנו משתמשים, יש לנו במדריך שלנו, בדרך כלל יראה לכם EDRים, למי שמכיר, של Sentinel One, חברה מצוינת אחרת, לא איזשהו כלי אופן סורסי, יש לנו באמת איזושהי מחשבה, כמה שיותר לתת דברים מהתעשייה, למרות שהם עולים לנו כסף ויש להם רישיון מאחורי הקלעים. זאת המטרה של Breach Prevention, זה נושא מאוד מעורבב, קצת חקירת נוסקות, קצת חקירה ועבודה עם כלי Windows והבנה של התקפות על Windows, קצת חקירה של אירועים ולוגים ספציפיים והמקרא שלהם, יש שם הכל מהכל בעצם ברמת המודול, ואנחנו מקנחים את זה עם פורנזיקה, שאחרי בעצם המודול הזה אנחנו רוצים שנייה רגע לעצור ולהגיד, טוב, הגעת למחשב עכשיו שהוא נגוע, מה אתה צריך לעשות? לא כדי רק להגיב לאירוע, אלא איזה ראיות אתה רוצה לאסוף עליו. קצת להרחיב לכם על זה, בעולם ההגנה יש לנו שתי מטרות בין העיקריות, הן לא רק שתיים, אבל אנחנו רוצים קודם כל לייצא דבר כזה שנקרא IOC, זה Indicator of Compromise, אנחנו רוצים ממש להבין חלקיקים של זה IP זדוני ואותו אני רוצה לחסום על ידי חומת האש, וגם אנחנו רוצים היום להבין מנוע יוריסטי, ככה זה נקרא, היום הכלים שלנו יודעים לעשות יוריסטיקה, זה בעצם מבוא של התנהגות, הם יודעים להגיד, אוקיי, פתחת מחשבון בווינדאוס, מה הצפי שתעשה איתו? תחשב נוסחאות. אם המחשבון עכשיו ניגש לאינטרנט, מוריד משהו, מתקין לך משהו למחשב, זה מתחיל להיות מוזר, כל עוד זה לא עדכון. לכן אנחנו בעצם רוצים לחתום את זה בכלי הגנה ולהגיד בצורה התנהגותית, שמע אחי, המחשבון שלי לא צריך לגשת לאינטרנט בכלל, או הוא לא צריך להתקין לי משהו בתוך, לא יודע, התיקייה הזמנית. זה בעצם העניין והמטרה העיקרית של המודול של ההגנה, כדי להגיע אליו, גם פה יש לנו בעצם איזשהו פרויקט שאנחנו עושים, הפרויקט הזה גם, זה פרויקטים די מגניבים, זה פרויקט שאנחנו מתכננים בעצם איזושהי רשת מוגנת, עם כלים מסוימים, יש לנו חבר'ה שמרימים מערכות סים בבית, אני קורא להם קצת חולי נפש, אבל הם אוהבים את זה, ממש שמים לי חומות אש, מרימים מבוא אירועים, מנטרים את הרשת שלהם בבית, דרך אגב זה לא כזה עזוי, פעם זה היה מוזר כי היה לנו פחות מכשירים שמחוברים לאינטרנט, היום אנחנו עולים חיים בעולם של IoT, יש לי בבית עכשיו 23 מכשירים בערך, סתם דוגמה. אבל כאילו לכל אחד יש הרבה מכשירים, וזה כיף כזה לנטר, לראות פתאום, ולהגיד גם למשפחה, או לא משנה, למי שגר איתכם, כזה שומעים, ראיתי מה עשית אתמול. זה כאילו סתם כזה נחמד, סתם שתכירו. זה כאילו המטרה של המודולים הכחולים. האם יש פה למישהו שאלות על המודולים הכחולים? מעלה? מצוין. אני לא ארחיב על זה, בסדר, בהבטחת מידע, רציתי קצת לדבר איתכם על העולם הזה, שוב פעם, אתם יותר ממוזמנים לחשוב על זה, להתחבר לקורס, לפנות לנטלי, אוקיי, ובשיעור הראשון אנחנו נדבר על זה קצת יותר ברחבה, אספתי פשוט כמה ציטוטים, רציתי לספר לכם שעולם הבטחת המידע מורכב מהרבה מאוד דברים, זה נושא טכנולוגי מאוד מאוד רחב, יש הרבה מאוד מחלקות ותת מחלקות בעולם הזה, כל מיני ציטוטים די נחמדים, כמו למשל, סיסמאות הם כמו תותחנים, אל תיתן לאנשים לראות אותם, שנה אותם לעתים קרובות ואל תשתף אותם עם זרים.
זה בנגלי בהקשר ישיר עם כל מיני הדלפות שקורות היום. ואנשים שאין מה לעשות, אני הייתי כזה גם, כמו שאומרים, ויכול להיות שאתם יושבים פה, שיש להם את אותה הסיסמה לכל השירותים שלהם. קחו בחשבון שהדלפה אחת של סיסמה יכולה לסגור לכם את כל השירותים עכשיו. אני תמיד גם מנסה את זה, זה נקרא טכניקת password spraying, מוצא סיסמאות של משתמש, ואז אני אומר, רגע, יש כלים שיכולים לבדוק איפה יש לכם שמות משתמש, פייסבוק, אינסטגרם, דברים טריוויאליים, פחות טריוויאליים, רדיט, אני ישר ניגש אליהם עם כלי אוטומטי ובודק אם אני אצליח להתחבר. ויותר מזה, באוטומציה אפשר להתחבר ולשנות לכם סיסמה באותו הרגע, קחו את זה בחשבון. בעולם אבטחת המידע יש שתי מונחים מאוד חשוב שלה לדבר עליהם ולהזכיר, זה בעצם אבטחת מידע ואבטחת סייבר. מה בעצם השוני ביניהם? אוקיי, באבטחת מידע אנחנו לוקחים גם את כל המימד והריאלם, זה נקרא, הפיזי, פריצה פיזית. אנחנו רוצים לאבטח את החדר של בקרת השרתים, אנחנו רוצים לשים מאבטח, אנחנו רוצים לעמוד ברגולציה של איזה סוגי מנעולים אנחנו צריכים וכדומה. בסייבר אנחנו מדברים יותר על העולם הדיגיטלי, מה קורה בפנים באותו כבל רשת, וכל מה שקשור לזה, כל מכשיר שמחובר לאינטרנט וכדומה. אני שוב פעם מנסה קצת לתמצת את זה ולמהר. משהו נחמד שאני תמיד אוהב להראות בשיחה הזאת, רק שנייה. יש לכם דרך אגב גם אפשרות אחרי זה לגשת לזה, כמו שאמרתי, אני אשלח לכם את המצגת. קספרסקי בעצם בנו מפת תקיפות עולמית. הם טוענים, דרך אגב, זה יצא לי קצת לעבוד עם הדבר הזה, פשוט מאחורי הקלעים, לעבוד עם מה שהם התבססו עליו ברמה תכנותית, זה די אמיתי, אוקיי? ובאמת זה ההתקפות שקורות כבר עכשיו, המון המון התקפות. בדרך כלל אוהב להראות את הדוגמה הזאת, כי אנחנו תמיד חושבים מי הם אקרים, נכון? אז אקרים לכולנו, בדמיון שלנו, הם בעצם אנשים כאלה אפלים, שיושבים באיזה מחסן או מרתף, עם איזה שהם, אתם יודעים, קפוצ'ונים סופר מגניבים, וכל הם רק חושבים איך לא יודע מה לעשות רוע לאנושות. אני רוצה להראות לכם איזושהי סטטיסטיקה מאוד מאוד מעניינת על האקרים. אוקיי, אנחנו בעצם ניכנס לסטטיסטיקות. אנחנו יכולים לראות ש-Most Infected Today, בעצם המדינות שהכי הרבה תקפו אותם היום זה רוסיה, סין וברזיל. כמובן כל החברה המככבים, סתם ניקח לדוגמה את ברזיל. שימו לב, זאת בעצם סטטיסטיקה כללית, שמה שהיא מראה לנו זה בעצם מה קרה בשבוע שעבר. אז כאילו אנחנו לא רואים פה משהו מאוד מאוד מיוחד, אז אמרתי פעם אחת, שומעים, בוא שנייה נרד לרזולוציה של חודש, בואו נראה מה קורה פה, אנחנו הרי רוצים להבין מתי התקיפות קורות בדרך כלל, מתי אני צריך יותר מנטרים בתוך הארגון. אז אם נבחר פה סטטיסטיקה של last month, נוכל לראות פה פעימות מאוד מאוד ברורות. רוצה לשאול אתכם אם אתם רוצים שנייה להשתתף, למה יש ירידה באחוז התקיפות בדברים מאוד מאוד ספציפיים ובמקומות מאוד מאוד ספציפיים? למה זה נראה כמו משהו מאוד נישתי? מה דעתכם? מתי בעצם ההפסקות מפסיקות להיות רלוונטיות ומפסיקים להשתמש בהן? כן, דני? אנשים יוצאים לחופש בסופש. כן, תראה איזה יופי. מה בעצם המסקנה שלנו? שימו לב כמה תקיפות קורות, והמסקנות הנהדרות הן שמרבית התקופות הם כנראה קוראים ברמה של ארגונים, אנשים עובדים מראשון עד חמישי, או כמו בחול, עד, בעצם משני עד שישי, תוקפים דברים, אבל בסופה שהם נחים. קחו את זה ככה למחשבה, אם תרצו אתם מוזמנים קצת לצלול פה לסטטיסטיקות, זה הפקת לקחים מאוד מגניבה שיצא לי לעשות, וגם אתם מוזמנים. נטלי, אני עוד שנייה מסיים, סליחה. הבאתי לכם פה איזושהי סטטיסטיקה מהמחקר האחרון, זה בעצם דוח שפורסם ב-USA ממש לפני כמה זמן, אני חושב בערך לפני כחודש, חודשיים, דוח מטורף לדעתי, כן? הוא מביא רק מספרים וכזה וואסך, בוא נגיד לזה, אבל סתם שתבינו, 6 מיליארד רשומות שהודלפו, בתוך רק 2,700 אירועים שהיו מורשים לבעצם, איך קוראים לזה? לחשיפה לציבור. חשוב שתבינו רגע שיש עוד הרבה מאוד אירועים כאלה שאסור לחשוף אותם בכלל, שאני לא נדבר על עוד כמות רשומות שנפרצים ובעצם החוצה. תשימו לב, והביאו גם טבלה מאוד נחמדה, דיסקורד. מאמין שהרבה פה מכירים את זה? למי שלא מכיר, זה בעצם כלי מאוד מגניב היום, שמשתמשים בו המון, פעם זה היה רק למשחקים, זה בעצם מביא לנו אופציה לעשות צ'אט בכתב, לעשות צ'אט בקול, אפשר כזה לפתוח את זה ולדבר כל הזמן עם החברים שלך במשחק, לאט לאט זה גם נהיה מקום לאקרים, יש הרבה מאוד פורומים שם שאפשר להשתמש בהם, רק בו באפריל האחרון, שימו לב, ממש לא מזמן, הדליפו 4 מיליון רשומות, טירוף עולמי, כן? כל מיני דברים של ריל אסטייט, טרלו למי שמכיר בניהול עובדים, גוגל פיירבייס זה בעצם מודול מיוחד שמשתמשים בו באתרים למשוך נתונים מגניבים, דווקא אחלה של מודול,
גם הוא נפרץ ולקחו ממנו 124 מיליון רשומות. אנחנו בעצם נחסוך את הזמן אחרי זה, אבל מה שרציתי קצת לדבר עליו זה באמת איך המדליפים בכלל רשומות, באיזה דרכים וכדומה, אני לצערי אדלג על זה, אוקיי? יש פה מבחן מאוד מאוד חמוד, אני מוזמנים סופר, באמת סופר ממליץ לכם, גוגל פיתחו את זה, זה מבחן הפישינג, אתם יודעים, זה בא בקנה אחד עם רגע, מה גורם לתקיפות, ולנו זה לא יקרה, אז בואו תנסו שנייה לראות אם אתם מזהים שהאימייל זדוני או לא, תוכלו לגשת על זה על ידי לחיצות הלינק, אוקיי? קצת על שוק העבודה, את האמת שדיברנו על זה כבר, אוקיי? אבל באופן כללי אני אעבור שנייה רק על התפקידים ואני ישר אפתח אתכם לשאלות, יהיה לנו בערך רבע שעה לשאלות, בסדר נטלי? וכמובן נשאיר לכם פרטים, תהיו מוזמנים לפנות אלינו ולשאול שאלות גם באופן ישיר. הנה זה עוד פעם קרה, שנייה אחת. קניתי לא מזמן עכבר של לוגי, MX זה נקרא, ויש לו גלגלת אינסופית, אז אתה מזיז אותו קצת והוא מתחיל לגלגל אותה עד הסוף. הנה אתם רואים את זה? טוב. על שוק העבודה, אוקיי? אנחנו דיברנו שעיקר הקורס הוא מיועד לצאת בעצם כאנליסט בתגובת אירועים, בסדר? זו המטרה העיקרית שלנו, זה פשוט השוק הכי קל להמליץ לכם להתחבר אליו. השוק שיש בו כרגע הרבה מאוד משרות פתוחות, שוק התפתח, אני אומר לכם, כל יום נפתחת חברה אחרת. קודם הוספתי פה נקודה שאהבתי אותה אחרי זה כדי שאנשים לא יבינו אותי לא נכון, אבל בתחום אבטחת המידע והסייבר מאוד חשוב להנפיץ תפקידים. זה קורה המון. רק כל חודש מנפיצים תפקיד חדש, כי אנחנו בארץ עושים הרבה מאוד חלק מקולבויניקים. בחו"ל זה קצת יותר מוסדר, יש לנו ממש היררכיה. בטיר אחד אתה הולך רק ללחוץ על הכפתור במקלדת. בטיר שתיים אתה הולך לחקור את האירוע. בטיר שלוש אתה הולך לבדוק פולס פוזיטיב ולעשות חקירה מעמיקה. פה זה לא עובד ככה, אני מבטיח לכם שכבר בעבודה הראשונה אתם יכולים למצוא את עצמכם מתעסקים עם דברים שלא צפוי מכם בכלל להתעסק בהם, וכדאי לכם גם לעשות ולהשתמש בזה ולהתייעל. אוקיי, אז זה בעצם על אנליסט, תגובת אירועים, או במילים אחרות, אנליסט של סוק. יועץ אבטחת מידע, עוד פעם, בדרך כלל זה להיות עוזר, זה תפקיד מאוד מאוד כללי היום, אוקיי? זה פשוט להבין, להיות שם כיועץ, להגיד, שמעו חבר'ה, ההבטחה שלכם היא מצוינת, אבל הייתי ממליץ לכם להשתמש באיזשהו חומת אש חדשה וכדומה וכדומה, או לעבור לטכנולוגיה חדשה וכדומה. בודק חדירות, אוקיי, שימו לב, היום מאוד קשה להתקבל לזה, אבל יש לנו בממוצע בן אדם אחד ממחזור שמתקבל להיות בודק חדירות. זה באמת מכריח אתכם להשקיע הרבה מעבר לשעות של הקורס וגם אחרי הקורס. צריך ללכת שם כן לעשות איזושהי הסמכה, כי זה ייתן לכם רקע מתאים ברמה של כמות אתגרים מספקת כדי להגיע לזה, אוקיי? וכי הרעיונות נהיו מאוד קשים, הם מצפים מתלמידים היום, ששואלים אותם דברים, כאילו הם פנטסטרים כבר שנתיים. אז כאילו עדיף לעשות כמה דברים, אני יכול להמליץ לכם ולעבוד איתכם באופן אישי כדי להגיע לשם. מהנדס אבטחת רשתות, זה סקופס, תפקיד מונפץ חדש שיצא לפני שנתיים בערך. תפקיד מאוד מאוד כללי, אתה גם מנטר אירועים, גם יודע קצת לעבוד עם סיסטם של המחשב, אתה יודע לקנפג אבטחה ברמת מחשב ומערכת הפעלה, כל מיני דברים ביחד, שפעם זה היה כזה מופרד כאינטגרטורים, מקנפגים ואנליסטים, אתם יודעים, היום משתמשים בנו כמה שהם יכולים. ואנליסט מודיעין איומים, זה בעצם יותר קשור לעולם האוסינט, משהו שהיום צריכים, גם ברמה בעצם מסחרית, של איסוף נתונים על חברות ברמה מסחרית, איסוף מודיעין על תחנות שונות, בדרך כלל יהיה כזה בן אדם בתוך כל ארגון שאוסף איזה שהם נתונים ראשוניים, לפני שאנחנו מבצעים כל מיני מבדקי חדירות ושאר הדברים. בסדר? מצוין. מה שאני עושה עכשיו, אני מחבש שנייה את השיתוף, אני אשלח לכם רגע את שתי הדברים שהבטחתי, אתם מוזמנים כבר עכשיו להתחיל לשאול שאלות, כל מה שחשוב, ואם נטלי יש לך משהו להוסיף, את מוזמנת. כן, לפני השאלות, אני רק רוצה ככה, לא להוסיף משהו מהבחינה הזאת, אבל כן להגיד לגבי ככה הדרישות שלנו בקורס, כרגע אנחנו רק עם שלושה אמיצים שפתחו מצלמה, שתדעו שבקורס עצמו אנחנו, זאת אומרת, זה חלק מהדרישה, אתם צריכים להיות עם מצלמה כי אנחנו, אתם צריכים להיות פעילים בקורס, אז זה ככה משהו שחשוב שתדעו. ועוד משהו קטן לפני שאנחנו ניתן לכם את הזמן לשאלות, מי שרובכם ככה עם שמות פרטים ושמות משפחה אז לא יהיה בעיה לזהות, אבל מי שכן חושב, מתלבט, חושב אולי להירשם, אז רק שיכתוב לנו, והוא רשום לא עם השם משפחה, אז רק או שיכתוב לנו בצ'אט את השם הפרטי ושם משפחה, או שרק ישנה את זה כדי שיוסיף את השם משפחה, כדי שנוכל במידה ותירשמו לתת לכם את ההנחה. וזהו, וכמובן אנחנו פה שנינו לשאלות, מוזמנים בצ'אט, לדבר, מקשיבים.
אמרת שנפתחות נפתחים שם לא מלא. שומעים אותך ברוך טוב מאוד, אם אתה יכול, כן, תנסה לחזור על מה שאמרת. רגע. מה, אמרת שנפתחות מלא משרות שצצות ככה משרות בעולם הזה. אכן. ורציתי לשאול, יפה שהן צצות וזה מעולה, איך אני מתחבר אליהן? איך הן לוקחות אותי? איך הן אומרות, יאללה, בואו, בואו. מה אני צריך לעשות בשביל להיות אין איזה אישי שורה בתוך ישירה, החברה? כשאתה מגיע למעמד, אתה קודם כל יודע להעריך את עצמך כבר בקורס, אתה מבין למה אתה מתחבר יותר, מה אתה יודע יותר, מה פחות. אנחנו בדרך כלל עורכים כמה סדנאות עם אנשים מהתחום עוד יותר בעומק, סדנאות HR וכדומה. ואז אני יכול, למשל, בתור דוגמה, מה שאנחנו עושים, אני יכול לבחון אותך נגיד, ואז תבין אם יש לך פערים, תתן לך דגשים, תצטרך ללמוד אותם ולהשקיע. זה לא פשוט, אתה צודק. אוקיי, סבבה. אז חייב לעבור את הקורס בשביל להיכנס לתוך ה... חד משמעית. המטרה היא באמת לא לשקר לכם גם, זה לא תהליך מאוד פשוט תמיד, ולא תמיד כל ככה, אתם יודעים, מתקבל באהבה ובקלות. אנחנו לא מבטיחים שום השמה בקורס, כדי לא לעבוד מעולה. על אנשים שמגיעים לשם, בסדר? אבל יש לנו אחוזי השמה טובים. כן, ברוך. שאלה נוספת. בתור התחלה, בתור אחד שלא התחבר לעולם האבטחת המידע, אבל מה, יכול, יש לו רקע של נגיד טכנאי מחשבים, עשה טכנאי רשתות בצבא כאלה, והוא מגיע למקום שנוגע בפרמטרים כמו אבטחת מידע, דיו-אופס קצת, מאמן. פיתוח, אבל מה, אין לו הסמכה לזה. המקום נותן לו את האופציה להשתמש בכלים האלה בתמורת שכר נמוך, מינימום. האם כדאי להיכנס לפלטפורמה הזאת ותוך איקס זמן לצבור ניסיון ולהרים את אתה עצמך? שואל אותי כייעוץ אישי כאילו? כן. כן, אני חושב שכן אחי, אני הייתי עושה את זה. אני הייתי בשנים הראשונות שלי בתחום, מקבל מאוד מעט כסף ורק רציתי להיות בתחום, אני מאוד אוהב אותו, ועשיתי עבודות שאני יודע היום שהייתי יכול לבקש מהם הרבה יותר כסף. אני הייתי עושה את זה במקומך. זאת אומרת, כדאי להשקיע את הזמן הזה תמורת כסף קטן לטווח רחוק. אכן. סמיון, יש שאלה בצ'אט של רובין? רק שנייה, אני פשוט שנייה חיפשתי את המסמך הזה, שלחתי לחבר'ה של הקורס שלנו. כן, רק סליחה, רובין. כמה הידע שנלמד בפייתון ולינוקס בסיסי, והאם נדע לכתוב סקריפטים ברמה גדולה ונשתמש בזה להתקפות? יופי, שאלה מצוינת. בלינוקס אתם לומדים לכתוב סקריפטים, אבל הקורס שלנו לא מבוסס על סקריפטים של לינוקס או פייתון. פעם היה לנו דגש לעשות את זה, זאת אומרת היינו מתמקדים בלכתוב עכשיו קוד ולכתוב סקריפטים. ראינו שתלמידים מתעסקים פחות במתודולוגיה והכלים שצריך, ויותר באיך הם לעזאזל, סליחה שאני מקלל, כותבים בעצם את הקוד המסוים הזה. אנחנו מביאים לזה מבוא טוב, אבל זה לא ברמה גבוהה כמו שאתה חושב. זאת אומרת, זה לא עכשיו ברמה מאוד מאוד עמוקה. וואלה, מבאס. זה פשוט יותר נכון לקורס כזה, של חסרי רקע, ולא לקורס מתקדם. שאלה מאת דניאל, האם למישהו שאין ידע בכלל במחשבים יהיה לו סיכוי בתחום הזה אחרי הקורס? הקורס הזה מיועד לחסרי רקע, שתדעו שיש לנו שיחות ייעוץ אישי, שבדרך כלל קורות איתי או עם עוד כמה חבר'ה שאנחנו חולקים איתם את המקום הזה, ומי שמגיע עם הרבה ניסיון, אני משכנע אותו כמעט לא לבוא לקורס, כאילו בקטע כזה, זה שקר גס, אבל אני מסביר ומתאם ציפיות ואומר, זה לחסרי רקע, אוקיי? כמובן שאתה בלי ידע בכלל במחשבים, יהיה לך קצת יותר קשה, ותהליכים בסיסיים כמו איך להתקין תוכנה וכולי, תצטרך קצת יותר להבין שנייה איך עושים את זה, צריך קצת יותר לעזור לך מאחורי הקלעים, אבל זה בהחלט אפשרי. היי, יש לי שתי שאלות. בטח. הראשונה, כאילו, אני מבינה שאחרי הקורס הזה, אז המשרות שנפתחות לנו, לפי גם הטבלה שאמרת, שכאילו הצגת ואמרת לנו לגבי אז, זה ייעוץ באבטחת מידע, להיות בעצם סיסטנט, סליחה, אני באוטובוס פשוט. זה להיות יועץ אבטחת מידע, או מתחקר אירועים, מה שזה היה, כאילו שזה היה... כן, אנליסט סוק. כן. אז כאילו, השאלה קודם כל, כמה התפקידים האלה, טוב, בייעוץ אני חושבת שכן, אבל כמה נגיד
אנליסט אירועים, כאילו כמה זה נפוץ בשוק העבודה. מאוד נפוץ. זה יותר נפוץ מאשר התפקיד השני שציינת. אנליסט אירועים זה מאוד נפוץ בעולם הזה. אתם מוזמנים באמת להיכנס לכל מיני דברים של דרושים וכאלה ולהסתכל על זה. זה מאוד נפוץ. להיות אנליסט סוק זה חלק היום, זה פעם היה בעצם הייתה דרך כזאת שאמרו איך אתה מגיע להיות עכשיו פיטיונר, אני מדבר במילים צבאיות כאלה, זה בעצם לערוך מבדקי חוסן ופריצות לארגונים, אז אמרו לך בוא תעבוד כטכנאי, לאחר מכן תהיה בתמיכה טכנית שהיא יותר דיגיטלית, לאחר מכן תעבור לסיסטם שזה קצת יותר גלובלי, כאילו לנהל כבר ארגון, אחר כך תהיה סוק אנליסט, ורק אז איך תתחיל לעשות תקיפות. אז להיות אנליסט סוק היום זה מאוד משמעותי, בעיקר כי זה תפקיד מאוד מגוון. יש לך היום כאנליסט סוק ועוד פעם רבדים שונים בתעשייה, כמו שציינתי קודם, יש הרבה מאוד חברות היום כאלה שעושות סוק מנואל, זה נקרא, שמביאות עבודה דווקא כאנליסטים. זאת עבודה מצוינת, אני חייב להגיד, זאת עבודה שלפעמים אם אנחנו מגיעים, זה תלוי בחברה אחת משמעית, כל אחד עושה מה שבא לו, לרוב העבודה של סוק בהתחלה זה במשמרות, המשמרות, גם המשכורות שם יכולות להיות מאוד מגוונות, אוקיי? אני מכיר כל מיני סוגים, אחד מהם סתם בתור דוגמה, את יכולה לעשות 8,000 שקל, ובמקום אחר, את אותו התפקיד של הסוק, או אפילו פחות, אני יכולה לקבל בו 12 ומעלה בעצם, זה התפקיד. זה עונה לך לשאלה, מאיה? בשביל התפקידים האחרים שציינת, אז אני כן אצטרך לעשות המשך את העומק. סליחה, לא שמעתי טוב. בשביל נושאים אחרים, בשביל תפקידים אחרים, נצטרך. בשביל תפקידים אחרים, גם כאילו בתחום הסייבר, אז הם כן דורשים קורסי המשך, נכון? כאילו דברים יותר מעמיקים, או... האמת שלא כל... כאילו, שמי, אני פשוט באמת לא רוצה לבלבל אף אחד, בגלל זה אני מנסה להתרכז במשהו הכי טריוויאלי, אבל... וואלה, תשמעי, באמת, במחזור, לפני שתי מחזורים, שלוש חבר'ה שלנו הלכו להיות דאב-אופס, למשל. דאב-אופס זה יותר פיתוח, ופיתוח בעצם של אוטומציות בחברות פיתוח קוד, שאתה יושב שם, מקדפק מכשירים, וכלי אוטומציה כאלה של בדיקות קוד וכו' וכו', סתם דוגמה. הם למדו פייתון, התאהבו בזה, עשו את זה קצת יותר לעומק, דיברו איתי קצת, עזרתי להם קצת יותר בהכוונה, ונכנסו לזה. אם את רוצה ספציפית, אמרתי על זה, על בודק חוסן, אם את רוצה להיות ב-PT, Penetration Testing, הקורסים לא מספיקים היום, שום קורס דרך אגב, גם לא, לא רק לא שלנו. קורסים לא מספיקים, החברות שם קצת מרימות את האף היום, ומצפות מאיתנו ככה להפוך עולמות כדי להגיע לעבודה הזאת, אבל זה בהחלט אפשרי, באמת באמת שבממוצע בן אדם אחד עובד ב-PT אצלנו מהקורס. הוא פשוט משקיע אחרי הקורס בין 3 ל-6 חודשים, בלימוד עצמי. כי זה שווה את זה אחרי זה בשוק העבודה? זה כאילו הם מקשים בכוונה כי זה מתגמל בעצם? לא תמיד, זה אותו דבר בדיוק. אתה יכול למצוא את עצמך בפיטי ג'יניור, מקבל 8,000 שקל או 12,000 או 20, זה מאוד שונה בחברות, באמת. הם מקשים כי הם צריכים אנשים שלא יבזבזו להם את הזמן. פעם הפיטי היה מוגדר על ידי כלי סריקה אוטומטיים, כמו למשל יש לטנבל את נסוס, אז אנשים היו פשוט מריצים איזשהו כלי, הוא מוצא סקירת פגיעויות ואז הם בודקים. היום חברות פיטי, בגלל שיש הרבה מאוד אוטומציה, יש חברה דרך אגב בפתח תקווה, סליחה לאנשים בצ'אט, אני שנייה מתייחס אליכם, יש היום כלי אוטומטי מאוד חזק של פנטרה דרך אגב, חברה שיושבת בפתח תקווה, שעושה אוטומטית, חברות יש להם יותר אופי של לעמוד ברגולציה, הם צריכים פעם בשנה לעשות פיטי אמיתי, לכאורה עם בן אדם או בצורה אוטומטית, אז הם, המחלקות האלה פשוט בביקוש, כאילו ירדו קצת, חייב פשוט להגיד את זה ככה. התחום הזה קיים מעודו מעולם, הוא תמיד יהיה שם. פשוט בגלל זה מקשים על קצת יותר ומחפשים אנשים יותר פוטנציאליים לשם כדי לפתח אותם יותר למחלקות מחקר של פגיעויות בעתיד. סתם נגיד, רוצים שאתה בשלב מסוים תדע שיורד וואטסאפ חדש לדסטופ שלנו שאנחנו מתקינים, אתה תדע לקחת את התוכנה, לחקור אותה לעומק, למצוא בפגיעויות, לפרסם דוחות ולכתוב בלוגים. דברים כאלו. הבנתי, כן. יש פה כמה שאלות שמגיעות מהצ'אט. אבישי, אם עוזבים את הקורס לאחר מספר מפגשים מסיבות אישיות אחרות, האם יש החזר תשלום, נטלי? בגדול, תראה, בגדול אין החזר, זאת אומרת, יש איזושהי תקופה בהתחלה שעוד אפשר להתחרט ואז יש החזר, לאחר מכן כבר לא, ואנחנו מנסים למצוא את הפתרונות, כאילו כמובן שזה תלוי מהסיבות, כל אחד ויש לו את הסיבות שלו, אבל... אם זה משהו שאנחנו יכולים לעזור, אז אנחנו ננסה לעזור, אבל באופן גורף, לא, אין החזר אחרי תקופה מסוימת שאתה כבר לומד.
זהו, גם זה, יש לנו את מי מי מכם שירצה, אז הוא יקבל את הטפסי הרשמה, אפשר לקרוא שם את כל התנאים מהבחינה הזאת. גם, סמל, גם הייתה שאלה אחת לפני זה, אני לא יודעת אם פספסת או... לא רוצה לענות עליה. סתם, שנייה אחת, אני שנייה אעבור על זה, באמת ראיתי, פשוט יצא לי קצת לדבר. באופן כללי, אני חשוב לי להדגיש רגע פה את השקיפות, חבר'ה, אנחנו יורים לעצמנו קצת ברגל. נטלי יכלה להגיד לכם, היו לנו מקרים שזה כן קרה, בסדר? אנחנו אומרים את הדבר הכי גורף. בעיקרון זה לא. יש פשוט מקרים אינדיבידואליים, קחו את זה בחשבון בבקשה. טוב, רגע, בלה בלה בלה, אני עולה. לא, יש פה את השאלה על הידע במחשבים שבעצם עניתי עליה. לא, גיל יש הסיכון בתחום. רגע, שאלה, מה עוד בקורס? במידה והם לא מכירים את עינת, הוא התחום שאל את זה מספיק. בתוך הזה. במידה אני לא מכיר את התחום מספיק, איך אפשר לדעת האם אני מתחבר אליו? אשמח לטיפים. וואו, את האמת שזאת שאלה מצוינת. מה אני אגיד לך? זה באמת שאלה שהיא קשה, כי המטרה בעצם, איך אתה תוכל לדעת את זה יותר טוב, זה פשוט להתנסות במשהו קטן בתחום, ולראות אם אתה מתחבר אל זה. זה יכול להיות חקירה של דבר מסוים כדי לגשת. הייתי מציע לך, שלחתי לכם שם שתי קבצים לכל מי שלא רואה, תעלו או תרדו שם קצת בצ'אט, אני אוכל לשלוח אותם גם שוב. יש לכם בקובץ שם פלטפורמות. תיכנס לאחת הפלטפורמות, תירשם, באמת, אפילו ככה, אתה יודע מה, פלטפורמה שתהיה יותר נוחה אפילו, טריי אקמי, תירשם אליה, זה חינמי, פשוט תפתח את אחד המודולים החינמיים שלהם, ותראה איך אתה מסתדר איתו. המודולים שלהם כאלה מעשיים, מביאים לך תיאוריה, ואז יש שאלות תשובות. לפעמים תיאורטי, לפעמים אתה אפילו מתחבר למכונות וירטואליות בחוץ, ואז אתה מנסה לעשות שם דברים בעצם ברמה של קידוד וכתיבה של פקודות או קודים, בסדר? אני חושב, אלעד, שאם תיקח ככה יוזמה, תשקיע בזה בערך, אלעד, אתה עם הבחור עם המצלמה, איזה כיף. תיקח קצת את זה כיוזמה ותתנסה, אני חושב שזה ייתן לך את ההבנה, בסדר? זה לא קל, זה יכול להיות יהיה מעצבן קצת, אבל יש שם נושאים מאוד בסיסיים שכדאי לך. בסדר? סבבה, תודה. אליפות. אם עוזבים את הקורס, אנחנו ענינו לאבישי. דניאל שואל, מה ההמלצה שלך באיזה עבודה כדאי להתחיל בתחום הסייבר? לדעתי, סוק אנליסט, חד משמעית. יש היום, החברות סוק היום מאוד חזקות. זאת אומרת, יש לכם סוק אנליסט שזה מתחיל מניטור אירועים בסביבת סים כזאת מאוד מאוד כללית. הייתי קורא לזה עבודה קצת יותר משעממת, אבל היום יש לחברות יהודים. חברות למשל שמתרכזות ב-end point security, נקראות חברות EDR, יש להם מוצר ספציפי לניטור תחנות קצה. עזבו שלי כתוקף, זה תחום מאוד מעניין, אני מכיר אותו כדי לדעת איך לעקוף אותם ובעצם לבחון את הגבולות של הארגון תמיד, אבל פשוט העבודה שם יותר מעניינת, אתה מקבל יותר אירועים ממשיים, יותר אפשרות לבנות בפאזלים בעצם איזושהי תקיפות, אז כאילו אני חושב שסוק אנליסט חד משמעית זה יותר טוב, וגם עוד פעם יש לזה יותר סיכוי. אני בזמנו, זה היה לפני בערך 10 שנים, סיימתי כזה קורס באחד מהמכללות, סיימתי את האמת קורס מנהל רשתות, אני לא אכפת לי במה לעבוד, אמרתי, חברת אבטחת מידע שרק הזמין אותי לרעיון, אמרתי, תקשיבו, אני הולך לנקות לכם את הרצפה, רק תיקחו אותי, תראו אותי, אני חולה על התחום, אמיתי. ככה נכנסתי לזה, ולא הסתערתי על שום מחלקה שעבדתי איתה בדרך, היה הכל מאוד מעניין, אבל פשוט אולי זה מהאהבה המוגזמת שלי לתחום. מצוין. אילן שואל אותנו, כמה זה נפוץ למצוא עבודה במהלך הקורס? 3 מתוך 5 הייתי קורא, 3 מתוך 5 כציון, באמת אין לזה תשובה חד משמעית, רוב הבוגרים שלנו מוצאים עבודה בסיום, איך שהם מסיימים, לקראת הסיום כזה יש יותר שיח על זה, וגם אתה לומד את המודולים היותר רלוונטיים, אם אתה כבר אומר, טוב, אני אלך לסוק, אז מן הסתם אחרי המודולים האחרונים, או אפילו אחרי המודול הלפני האחרון של ה-Bridge Prevention, הם כבר תוך כדי, המדריכים שלנו גם, אתם תראו, הם דוחפים אתכם לזה. מתחילים כבר למצוא עבודה, לחפש עבודה, ללכת למבדקים, מדברים אחד עם השני, שולחים שאלות, יש לנו מלא סוגים של שאלות להכנה לרעיונות, אנחנו מאוד עוזרים עם זה ברמה הפרטית, ככה שזה בערך ההתפלגות. היה לי קורס אחד שהיה לי בו 20 משתתפים, 15 מהם עד סוף הקורס כבר עבדו בתחום. פשוט מגניב קורס מאוד. אחד כזה, לא כולם, בסדר? לא כולם. אני רק אומר, קורס אחד שזה מה שנגיד יצא איתו. יש שם חבר'ה כאלה עם, כמו שאומרים, ביצים פשוט, הם כאילו ישר אמרו, טוב, בוא נלך על זה. יש לי דוגמה אחרת לבחור מאוד מאוד מוצלח, שעשה דרך מאוד נכונה, והרבה קצת מפחדים מזה, הוא בעצם במודולים הראשונים של היסודות, במהלך המודולים מתקבל לעבוד בתמיכה טכנית של אחת החברות, עבד בתמיכה טכנית, אחרי התקיפה, ובתחילת המודול של ברמת התקיפה הוא עבר לעבוד במחלקת נוק, שזה קצת שונה מ-Security Operation Center, אלא זה Network Operation Center,
איך שהמודל הראשון של ההגנה הסתיים, הוא כבר התחיל לעבוד בסוק. הוא כאילו עד סוף העבודה אסף ברזומה שלו 3 עבודות שקשורות לעולם בעצם, או למחשבים, גם אם זה לא שנה שלמה שהוא עבד בכל אחד מהם, וזה היה מצוין. אני הייתי מאוד גאה בו, האמת, זה היה מגניב. טוב, מצוין. סמיון, אין לנו עוד הרבה זמן. אני יכולה לענות על השאלה של עלתה, ותענה על השאלה האחרונה וכאן נסיים. אנחנו באמת צריכים לא, אבל לסיים. כיף לנו, נטלי, למה? למה? אנחנו רוצים להישאר אין, פה עוד, אנחנו... תראי. סתם, אני צוחק, את צודקת. את צודקת אם ממש. יש לנו בעיה עם גישה פיזית בפקולטה, מה עושים? התוכנית היא לא היברידית, התוכנית היא אונליין. המפגשים, אנחנו... אני ארחיב עליהם עכשיו בדקה. יש לנו את המפגש פתיחה, יש לנו מפגש אמצע ויש לנו מפגש סיום. מפגש פתיחה אין אפשרות לעשות אותו היברידי, כי המפגש פתיחה זה גם בשבילכם להיכרות, להכיר אותנו, לראות ככה מה, רגע, מה לומדים. זה בעצם שיעור מאוד מאוד חשוב. אם את לא תוכלי להגיע, אני מניחה שזאת יודעת, מי שלא יכול להגיע, אז אנחנו, זה יהיה מאוד מבאס, אבל אין לנו ברירה, אין לנו אפשרות לעשות אותו היברידי. מפגש אמצע וסוף זה די אותו דבר לעומת מה שאמרתי. מפגש סוף זה גם מפגש מאוד משמח, אתם מקבלים תעודות, אתם בעצם נמצאים בחדר מלחמה שלנו, עושים אירוע של התקפה, זה חוויה מאוד נחמדה, משהו שאי אפשר לעשות בצורה היברידית. אז זה כן חשוב, אבל זה לא, זאת אומרת, המפגשים הפרונטליים הם לא יותר חובה ממפגשים אחרים. כל מפגש הוא חשוב, המפגשים הפרונטליים זה באמת באמת יותר בשבילכם, וכמובן שאנחנו מאוד מאוד גם נשמח לראות אתכם, אבל ברמת, מבחינת הנוכחות, זאת אומרת כל מפגש צריך להיות ומותר להחסיר עד 20% בשביל לקבל תעודה. זהו, וככה סיימת נכון את השאלה האחרונה. פגישות פיזית, איך סליחה, נסיים? פגישות פיזית זה לא מוקלטות גם. מה? לא שמעתי? כאילו זה לא מוקלטות. בזמן שאנחנו בפקולטה. לא. הפגישות הפיזיות לא. הבנתי. פשוט בתקציר, מפגש ראשון הוא לא מוקלט, תוכלי במקרה הצורך, כמובן מקווה שאם תרשמי ותכן תגיע, המפגש הראשון באמת חשוב, תוכלי לקבל כמובן את המצגת כמו שאר החומרים, תעבור עליה, מן הסתם, אני אשמח לענות על שאלות אם יהיו לך, אבל תפספסי המון מהעומק של והכיף של השיעור הראשון. במפגשים, הפלטפורמה היא אמנם בענן, אבל אנחנו מחלקים לקבוצות, זה גם, זה פשוט אירוע יותר, פשוט לא מצולם, ואירוע יותר אינטראקטיבי בכוונה כדי שנפגש אחד את השני. אני לא יודע, כל מי שבא למפגשים האלה, וזה כולם, תמיד מאוד נהנים, זה פשוט כיף חיים. מצוין. אלעד שואל מה התאריך פתיחה של הקורס הראשון הצפוי, הקורס הקרוב, סליחה, הצפוי. אנחנו פותחים ב-5 לספטמבר, אני כן אומרת שאין עוד הרבה מקומות, אז ככה מי שרוצה יצטרך יחסית בהקדם להחליט, ואם לא עברתם את התאריך קבלה לעבור, אבל נשארו עוד כמה מקומות. אם המחזור הזה כבר ההרשמה תסתיים, אז אפשר, המחזור הבא צפוי להיות בסביבות דצמבר. ואתה רוצה לענות לנתי? איפה נתי? ונראה. יכול שאלה לכתוב כן. אחרונה. נתי, תקשיבו, אני פשוט, זה קובץ ששלחתי, אני שנייה אשלח עכשיו שוב, כשאנחנו כאילו מגדירים שעוד שנייה אנחנו סיימנו. נטלי, מבחינתנו אנחנו סוגרים שנייה את המקום לשאלות? כן. יופי, אני שולח לכם שנייה. חבר'ה, קודם כל, אל תצאו רגע, בסדר? אבל אני רוצה להגיד תודה רבה לכל מי שהיה פה, תודה רבה לכל מי שהשתתף. תשלחו בבקשה גם למייל מעבר לצ'אט, בבקשה. איך אנחנו יכולים, יש לך את המייל של כולם פה? לא. כן, יש לי נטלי. אז מי לא נראה שרוצה, לי שאתה שואל מי אותו, שרוצה נטלי, יש משהו מעבר, גם שאלות, כמובן אני נמצאת, אני מלווה אתכם גם במהלך התוכנית, אז הכל בסדר, אתם מוזמנים באמת בשמחה לפנות אליי במייל. מי שככה צריך משהו ספציפי, כאילו את מה שסמיון שולח, או משהו נוסף, או שאלה שלא הספקנו לדבר עליה, אז בכיף, באמת, אני זמינה, אתם יכולים לשלוח במייל. נטלי, אחרי זה אני שולח את זה רק בחיוב סמלי של 5 שקלים. מה פתאום, מה אני מחלק עכשיו לכולם את החומרים האלה? רק שנייה. כן, חבר'ה, אתם יכולים גם להגיע אלינו בקלי קלות, דרך נטלי, מה שאתם צריכים, תרגישו מאוד בנוח. שנייה אחת, רק איבדתי את זה שנייה. אוקיי. בפוט. יופי. זה קודם כל, אני שולח לכם, זה קובץ HTML, אוקיי? זה לא פישינג ולא משהו מיוחד, זה ייפתח לכם בדפדפן המקומי, זה פשוט מסדר לי את זה יותר יפה, זה איזשהו עורך שאני עובד איתו. כאן יש לכם 10 פלטפורמות, כתוב לכם בקצרה דסקריפשן באנגלית, וכתוב לכם הפלן שלהם, יש לכם שם תמיד בחינם, וגם הכספי, בתקציר כזה,
פלוס לין גישה לשם, אתם יכולים שמה להתנסות. ודבר שני, אני רק שולח לכם פעם נוספת את המצגת של היום. אני זהו גם זה. יכולה לשלוח במייל למי שיבקש, נראה לי זה. כן, אני גם אעביר לך, כאילו, זה ממש בקטנה, אין שום בעיה. כאילו, כל מי שיבקש. זהו, אנחנו נסיים. אז סמיון, המון תודה. וזהו, אנחנו עדיין כמובן זמינים לכם. תודה רבה. זהו. חבר'ה, תודה רבה לכם. בהצלחה, תודה. ברוך, תודה בדברים רבה. שלך. לך על זה, לך על זה, תודה אחי. רבה, להתראות. יאללה, להתראות. תודה רבה לכל מי תודה שהשתתף. רבה, ערב טוב. להתראות. תודה.